ברוכים הבאים לכל אל אהבת ישראל, ברוכים הבאים, ברוכים הבאים. בעזרת השם, היום יום שני בשבת קודש, אנחנו בעזרת השם כמו בכל יום שני, שיעור בעברית, פרשת פנחס, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לעשות את הכל כמו שצריך, כמו שאמרנו, בעזרת השם לעשות את זה בלי טעויות, ובעזרת השם נזכה להגדיל תורה ולהדיר. אז בעזרת השם, כמו שאנחנו עושים בכל פעם ופעם, בעזרת השם אנחנו רוצים להגיד תודה לכל מי שתומך בנו, בעזרת השם להגיד תודה לכל האנשים הטובים שעוזרים ותומכים, וכמובן להגיד תודה גם לכם בעזרת השם. תודה רבה ברוך וזהבית ברני וזהבית ברוך, בעזרת השם רפואה שלמה, ברוך חי בן חיה מרים, זהבית בן טובה. תודה רבה למשפחת הרוש, יונתן ושרה הרוש, תודה רבה למשפחת קרנסקי, תודה רבה למשפחת אלמוג, דני והילה אלמוג, needforbuild.com, בעזרת השם תודה רבה למשפחת אלכס וגניה ליף, על כל העזרה ביוטיוב, תודה רבה בעזרת השם גם כן לכל הצופים בנו. להגיד לכם תודה, בעזרת השם, בבקשה, שתפו את השיעור עם כולם. ואנחנו רוצים גם להגיד רפואה שלמה, בעזרת השם, לפלורי בת רחל, בת שבע, בת עזיזה, ענת בת זיזל, חיים בן רמונד, משה בן מרסל, בתיה בת אורה, פנחס בן רחל, אורי אור בן ענת, יצחק בן אלה, אסתר בת שרה, ויחד בעזרת השם לכל חולי עמך ישראל, אין לה רפאנה להם, אין לה רפאנה להם, אין לה רפאנה להם. ובעזרת השם אנחנו רוצים לעשות לעילוי נשמת אבי מורי ניסים בן פרחיה, אמי מורתי רחל בת רוחמה, אחי מאיר אברהם ויעקב, וגם כן רפואה שלמה מאוד מאוד למשה, מחלוף בן משה, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יזכה אותו לרפואה שלמה יחד עם כל עמך ישראל. אז בעזרת השם, פרשת פנחס, זה גם הפרשה הזאת מוקדשת לאחי פנחס הקדוש, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יזכה אותו ואת משפחתו בכל מכל כל, בעזרת השם. אז ככה, פרשת פנחס, כתוב בתורה, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיף את חמתי מעל בני ישראל, בקנאו את קנאתי בתוכם, ולא חליתי את בני ישראל בקנאתי. אז ידוע באמת בכל עניין מה שקרה בפרשת בלק לפני כן, בסוף פרשת בלק, ידוע שבאמת לאחר שלוש ניסיונות שבלק ובלעם ניסו לקלל את עם ישראל ולא הצליחו, עשו שבע מזבחות, 42 קורבנות, ולא ידעו איך לקלל את עם ישראל. ואומר הזוהר הקדוש, וזה מובא גם בגמרא, שלמעשה בלעם הלך אל שני הנפילים, כמו שאמרנו בעבר, הנפילים הם עזה ועזאל, אלה שנפלו מן השמיים, מלאכים שצחקו על עם, על יצורי העולם וברואי העולם, והקדוש ברוך הוא אמר להם, לכו תראו, ותראו מה זה באמת, לפני שאתם עושים צחוק מכל הבריאה, והם נפלו עם בנות הארץ, לכן הם נקראו הנפילים, והקדוש ברוך הוא קשר אותם והחביא אותם במקום שנקראים הרי החושך. ועזה ועזאל, בא אליהם בלעם ואמר להם, איך אנחנו יכולים לקלל את בני ישראל? אמרו לו, לא תוכל לקלל אותם, כתוב השם ברך אותם, ואפילו בלק אמר את זה, ולכן הוא אומר, דבר היחידי שהם יכולים ליפול בו, אמרו לו, כמו שאנחנו נפלנו בבנות הארץ, כך הם יפלו בבנות מואב ומדיין. ועל זה הקדוש ברוך הוא שונא את המעשים שהוא מעשה זימה. אחד מהדברים שהקדוש ברוך הוא שונא המון זה מעשה זימה. ואומרים שבאמת בגלל זה העצה הזאתי שנתן לבלעם, בא בלעם לבלק ואומר לו, תשמע, הדרך היחידה, אמרתי, יש רגע אחד כשבא בלק ואומר לבלעם, ארע לי את העם הזה, ארע לי, ארע, אלול
ראש השנה. הוא אומר, אלה ימים מאוד מסוגלים לקללות, אלה ימי דין, שכל החודש הזה הוא חודש תשובות לעם ישראל, אבל ניתן ברגע אחד, ישנו רגע אחד שהוא מסוגל לקללה, ובאמת, זה, לכן אמר בלעם קלה, קלם, קלם, קלם זה למעשה אומר, תהפוך את המילה מלך לקלם, שלא יהיה להם מוח, מהראשי תיבות של מלך, כמו שאמרנו, זה מוח, לב כבד, שיהפכו הפוך, כלב, לב, מוח, וככה מהכבד הם יהיו המעשים שזהו הדם, הוא הנפש, וכל הרעש תבוא עליהם דרך הזימה. ועל כן אומרים חזל, הוא דיבר ברגע ואמר את המילה קלם, ועכשיו סיים לקלל, ובגלל המילה קלם, אנחנו נראה שימותו לא רק 24,000, ימותו עוד 1,820. סך הכל 25,820 מבני ישראל ימותו במקום שנקרא שיטים. הרי ידוע, מה זה השיטים? השיטים האלה זה המקום שבני ישראל שעשו שטות, דרך אגב, זה בעניין מסכת סוטה, וכל מה שקשור לאישה סוטה שהיא עושה שטות, צריך להתרחק ממנה ולא לגוע ביין, בגלל זה גם נצמדה פרשת סוטה לפרשת נזירות. גם כל העניין המסכתות שבאים מכל זה, למדנו על שטות. ובאמת, בני ישראל עשו שטות בשיטים. אומרים שלאחר שפנחס הפסיק את המגפה בעם ישראל, שהיא יצאה עקב מה? היו קודם כל מה שנקרא, לקח שמעון, נשיא שמעון, סליחה, שהוא זמרי בן סלו, לקח איתו 24,000 אנשים מתוך שבטו, משבט שמעון, והלכו למעשה כנגד משה, והוא לקח איתו את מה שנקרא כסבי בצור המדיינית, שהיא למעשה הבת של בלק. בלק, כמו שאמרנו, הוא למעשה, הוא אומר שהוא מלך מואב, אבל הוא למעשה, הוא נכד של יתרו מהמדיינים. והבת שלו, כסבי, השם שלו זה צור. הרי שכתוב בלק בן ציפור, הוא לא הבן של ציפור, הוא למעשה היה לו את הידע ואת הכישוף לעשות מה שנקרא מזלת. ציפור שהיה עף, וכל מה שהציפור רואה, הוא רואה בחלון. או מחשבים, Windows, כמו שאמרנו. אבל כן, אומר החפץ חי, הסופר, סליחה, החתם סופר, שבא בלעם לבלק, אומר לו, תיקח את הבת שלך, שהיא ידועה בזנות המלכים, ותן אותה, שלח אותה למלך של ישראל, למשה רבנו, כי הוא ידוע שהוא התחתן עם מדיינית, אז לא תהיה בחיה להסיט אותה על ידי הסתה ממנה למשה. וכמובן ידוע שהיא קודם כל פגשה את שמעון, וכשמעון, הנשיא של שמעון, סליחה, זמרי בן סלו, הוא אמר לה, אני יותר גדול ממשה רבנו. אני השני לשבטים, יש את מה שנקרא ראובן, שמעון, ואחר כך לוי. ואת בא איתי, וכתוב בגמרא שמשך בבלורית שלה, בקוקו שלה, והביא אותה. ואז ידוע שבאמת כל העניין של פנחס, יש את העניין שהוא קינה להשם והשיב את חמתי. אז בואו אנחנו ניכנס קצת יותר לעומק הזה. אז כמו שאמרנו, כל החטא היה במקום שנקרא שיטים. שיטים הוא למעשה מקום שבדיוק מעבר ליריחו. יש את ערבות מואב, איפה שבני ישראל היו כרגע, שהם במה שנקרא מדינת ירדן של היום. המילה ירדן זה ירד דן. זה הנחל שבא משבט דן בצפון, הרי נחלת דן הייתה גם במרכז גוש דן של היום, והם התפרצו כל כך, היו להם הרבה ילדים, ברוך השם, הם לקחו עוד חלק שהקדוש ברוך הוא נתן להם, מה שנקרא גבול הלבנון, תל דן וכל האזור שם של סוריה ולבנון, שזה חלק מארץ ישראל למעשה. אז הם היו נמצאים כרגע בני ישראל בערבות מואב, שהם כנגד ערבות יריחו. והרי ידוע שבהפטרה של פרשת שלח לך, יהושע שולח מרגלים לארץ, שהם כלב בן יפונה ופנחס בן אלעזר הכהן. שני המרגלים האלה, יהושע שולח אותם למקום מאוד ספציפי. הוא אומר להם, תלכו ליריחו, אבל בתוך יריחו תלכו לאיזה בית מסוים. והוא למעשה, שהוא שולח אותם, מאיפה הם באים? כתוב,
בהפטרה, בספר יהושע, של פרשת ההפטרה של לך לך, וישלח יהושע בן נון מן השיטים, שניים אנשים מרגלים חרש לאמור, לכו ראו את הארץ ואת יריחו. וכמובן, לאן הוא שולח אותם? הוא שולח אותם בדיוק לאל רחב הזונה. שבאמת כל העניין של יהושע, שליחת המרגלים מאותו מקום, הוא לעשות תיקון לאותו חטא ה-24,000, יחד עם ה-1820 שתכף נראה. מה כל העניין הזה? הוא למעשה, יהושע בן נון, היה בן של נון, הוא היה לו מה שנקרא 50 שערי בינה. הוא היה בן של נון, ואנחנו יודעים שבזמנו, כשהוא תכף נראה בסוף הפרשה, יש הרבה דברים בעניין הידע של יהושע, אבל הדבר שהוא רצה לעשות תיקון זה כל חטא 24,000 ונשיא השמעוני, דהיינו זמרי בן סלו, והוא שלח אותו למקום של בנת זונות שנקרא הזנות, שהיא המדם הייתה שם, זאת רחב הזונה שהיא באמת, הוא הצליח לעשות כזה תיקון שהוא למעשה גם כן לקח את רחב לאישה. והיא רחב הייתה כל כך בעלת תשובה גדולה שהיא זכתה להינשא ליהושע בן נון, ומהם יבואו 8 נביאים ועשרות כהנים. אנחנו תכף נראה את זה קצת בהמשך. ובאמת אומר כל המקום הזה לעשות תיקון לאותו מקום שבני ישראל חטאו עם הנשים המואביות והמדייניות. ואז אומרים חכמי הקבלה שכל מה שקשור בעניין של בני ישראל חוטאים בקשרים לא רצויים עם בנות מואב, ואפילו שהשתחוו לאלוהי מואב בעל פעור, אנחנו נראה בדיוק מה קרה שם תכף, אבל אומר כל זה מתואר למעשה מה שגורם למגפה בישראל. כשיש חס וחלילה ערווה בישראל, כשיש תועבה בישראל, כשיש זימה בישראל, זה מביא מגפה. לא רק לישראל, לכל העולם. אומרים אין פורענות באה לעולם, אלא להעיר את בני ישראל מחטאם. ובאמת ידוע שכל העניין שהגלגול הזה של ה-24,000 האלה שמתו משבט שמעון, וגם הנשיא שלהם, זמרי בן סלו, והנסיכה המדיינית שהיא בת בלק, כוסבי בצור, אלה גלגולים כבר לפני. למה שמעון היה זה ששבט שמעון שבא לעשות את זה? כי הרי ידוע באונס דינה, שדינה נאנסה על ידי שכם בן חמור, הוא למעשה גלגול של זמרי בן סלו, אומר ספר הגלגולים, ודינה למעשה היא גלגול בנסיכת מדיין, שהיא למעשה כסבי בצור, וה-24,000 ששמעון ולוי הרגו, אלו 24,000 בעיר שכם, שאחרי שהם אמרו להם תעשו ברית מילה, בא לוי ושמעון, ועשו את מה שעשו, אמרו להם תעשו ברית מילה, ובאו באותו יום השלישי, שהם היו בני 13. אומרים ששמעון כבר הייתה לו בר מצווה, ולוי היה בדרך לבר מצווה, 9 חודשים מבר מצווה, שניהם הלכו והרגו מה שנקרא, רצחו למעשה 24,000 ערבים. ואומרים שלוי פה, מי זה לוי? זהו בא פנחס, שהוא בא משבט לוי. שהוא למעשה משבט אלעזר אהרון הכהן, שבט לוי, הוא בא ועשה את התיקון בדיוק נגד כל זה. אז שמעון שילם ב-24,000, הוא הגלגול של שכם בן חמור, והוא הגלגול בעתיד של אותם רבי עקיבא ו-24,000 תלמידם, אלו אותם גלגול, וכמובן, אומרים שרחל, ביתו של כלב הסבוע, ששמו האמיתי זה לא כלב הסבוע, ומבחינת כלב הסבוע אומרים כל מי שבא אליו כמו כלב רעב ברחוב, היה סבע, היה לו בית תמחוי, שמו האמיתי של כלב הסבוע למעשה זה רבי יהושע קופסאי, רבי יהושע בר קופסאי, הוא היה עשיר הדור, וביתו רחל היא באה כגלגול של כסבי בצור. אז כל השלושה המאורעות האלה שאנחנו רואים, מי דינה ושכם ו-24,000, הינם זמרי וכסבי ו-24,000, והינם רבי עקיבא ורחל ו-24,000 תלמידיו.
רק שם הם סיימו את התיקון הזה. ואנחנו רואים שבאמת כל העניינים האלה, בא פנחס עכשיו, והוא למעשה, הוא לא כהן. פנחס הוא כבר נולד אחרי שניתנה מצוות הכהונה. הרי ידוע שהייתה משיכת הכהנים והמשכן באלף בניסן בשנת 2448 לספירה, 49, סליחה, לשנה השנייה מיציאת מצרים. פה אנחנו נמצאים עכשיו בשנה האחרונה שהיא 2488, 40 שנה במדבר. וכשניתנה, פנחס כבר נולד, כתוב לאהרון ולבניו אחריו. רק לאלה שנולדים אחרי, לא לפני, ופנחס נולד לפני, והוא ידוע שהוא למעשה הבן אלעזר, והתורה אומרת שכל מה שחטאו בני ישראל פה, ה-24,000 שהביאו עליהם את המגפה, הם השתמשו בדברים שאסור להם, שהם יש בין דברי קודש, אבל כשעושים יותר מדי הם הופכים להיות חס וחלילה בעיות, ואנחנו יודעים שבאמת כל העניינים האלה, זה מה שנקרא חטא בשלושה דברים והיפוכם. גפן הפך להיות נגף, הם ידעו שהם שתו והשתכרו. שפע שהפך להיות, הפך להיות להם פשע. ועונג שהפך להיות להם נגע. זה מעשה כל מה שקרה, הרי איך הם הצליחו ליפול בפח? שאמרנו בלעם ובלק לא הצליחו לקלל אותם בכללות. אז אמרו בוא נביא אותם לזימה. והם אמרו לכל בנות מואב והמדייניות שיעשו מה שנקרא אוהלים בזר כזה למכור דברים בכל הגבול עם ישראל. והיו מביאות אוהלים, בחוץ עומדת אישה זקנה מכוערת בפנים יפהפייה צעירה, וככה היו מכניסים אותם לאוהל, והרי הם ידעו שהם עכשיו הולכים להיכנס לארץ הקודש, ואין להם את ענני השכינה, ולבגדים שלהם לא גודלים איתם. והם עכשיו צריכים בגדים חדשים, הלכו לקנות פשטן ומשי וכל מיני בגדים חדשים. ואז הבנות היפיפיות האלה שם אמרו להם, תשמעו, אתם רוצים וזה, יש לנו דברים יפים, כנסו פנימה, והיו מצחקות איתם ונותנים להם לשתות, ואמרו להם, תעשו עבודה זרה עם בעל פעור. בעל פעור זה למעשה עבודה שעושים עליו את הצרכים, גועל נפש, מכון להון. הם פיתו אותם ושכבו איתם, ובאמת פנחס ראה מה הולך להיות פה, והוא היה לו יראת שמיים הכי גדולה, והקדוש ברוך הוא אומר, השיב את חמתי מעל בני ישראל. אנחנו רואים מה זה המילה חמתי, זה דבר מאוד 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 אדיר, שחז וחלילה הוא מרכיב של מלאכי החבלה. תכף נראה את זה. וכתוב, למה? בקנאו את קינתי. אמרו עליו כל השבטים, תראה את זה הנכד של יתרו, שסבו היה מפתם עגלים לעבודה זרה, והיינו בא עכשיו ורוצח פה שבט 24,000 משבט שמעון ואת הנשיא שלהם, ורצו להרוג אותו. השם אומר, לא, הוא לא קינה בגלל שהוא חס וחלילה בא ממשפחה שלא יהודים, וכן הוא עשה תשובה, וכן הוא התגייר, וכן הוא נשא. אחת מבנות, מה שנקרא, אביו אלעזר נשא את אחות של ציפורה. למרות הכל, הוא קינה את קנאתי, רק את הקנאה שלי, השם אומר. ובאמת, על קידוש השם בפרסיה, הוא קיבל מה שנקרא להיות תחת כהונת עולם ותחת שלום. דברים שהם מאוד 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 קדושים, תכף נגיע להם. הרי ידוע שלמה פנחס עשה את זה? הרי אומרת הגמרא שבאמת, משה, כשבא אליו שמעון עם הנסיכה הזאת, עם כוסבי, אומר לו, אתה התחתנת עם מדיינית, למה שאני לא אתחתן עם מדיינית? היא מותרת. אומרת במסכת יומא, דרך אגב, מובא שישנה מה שנקרא חס וחלילה, מי ששוכב עם גויה, יש מצווה להרוג אותו. תכף אנחנו נגיע לזה, אבל אומרת יש הזהרה קודם כל, הקדוש ברוך הוא תמיד נותן לנו הזהרות. במסכת יומא כתוב, לשכב אצלה בעולם הזה ולהיות עימה לעולם הבא. מסבירה הגמרא במסכת יומא, שכל מי שהולך עם גויה בעולם הזה, היא נצמדת אליו לעולם הבא, כמו כלבה כזאת, היא רודפת אחריו. תאר לך מישהו שהולך עכשיו בעולם הבא, עם כלבים, כלבות אחריו, אלו הם גלגולים של אותם גויות שהוא היה איתם. או גויים, חס וחלילה, מבינת נשים. הוא אומר, כל משתמש בגויות בעולם הזה, הן נצמדות אליו בעולם הבא. וזו הזימה, הביזיון. הוא אומר, פנחס,
מאיפה הוא למד את זה? הרי ידוע שמשה אומרים שהיו בוכים, כל העם היה בוכה ומשה היה בוכה. הוא לא ידעת להסביר את ההלכה הזאת, הוא שכח. ואומר, למד פנחס מיוסף הצדיק. כתוב בעניין יוסף הצדיק, הרי יוסף הוא מה שנקרא נמצא בבית פוטיפר. ואשתו של פוטיפר קראו לה זוליכה. הייתה יפהפייה ובעלה היה הומו, סריס, הוא היה מסורס. והיא רדפה אחרי יוסף הנאה והצעיר שהיה בסך הכל בן 17, צעיר, יפהפה, כתוב עליו יפה מראה ויפה תואר. והיא ניסתה לשדל אותו עשרות אם לא מאות פעמים. אומרים שהייתה מחליפה בגדים כל יום 12 פעמים ויוצרת לו ערומה ועושה כל מיני דברים. ועליו כתוב, וימאן ויאמר אל אשת אדוניו. אומר יוסף לזוליכה, אשת פוטיפר, כתוב, ברוך הגבר אשר יפתח באדוני. אומר הנביא ירמיהו שהוא התגבר על יצרו ועליו נאמר, ברוך הגבר אשר יפתח באדוני. הרי ידוע שיוסף לעולם לא חטא בזה, והיה מוכן אפילו נזרק לכלא ל-12 שנים בגלל זה. כמובן, 10 שנים הוא ירד לכלא, כי ילשינה, שעצתה עליו עלילת שווא ושקר, והכניסו אותו לכלא 10 שנים. אומרים שזאת מידה כנגד מידה על 10 האחים שדיבר דיבה בהם, שנה על כל אח, 10 שנים. אבל כשהוא אמר לשר הטבחים ושר הופים, כשהוא אמר להם, אל תשכחני, יענו, תודיעו שאני פה, על כל מילה הוא קיבל עוד שנה, שנתיים ביחד. ואחרי 12 שנה יצא, וכמובן בראש השנה הוא נהיה מה שנקרא מנהיג מצרים ושני למלך. אז אומר שבאמת כל העניין הזה, אומרים שמי שהיה באמת עם השם, כתוב ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, ואז והיה אדוני מפתחו. אומר, ויהי השם את יוסף, ויהי איש מצליח, וירא אדוניו, כי השם איתו. פתאום רואים הגויים שאתה קרוב לקדוש ברוך הוא, אפילו האדונים שלך, בעלים שלך, רואים שאתה עם הקדוש ברוך הוא, מפחדים ממך. על זה אמר דרך אגב, בלעם, כשהעם לבדד ישכון, בגויים לא התחשב, שאנחנו לבד עם השם, בדד, גימטריה 10, עם 10 הדיברות, עם הקדוש ברוך הוא, עם יוד, עם השם, הכהנים לא בכלל לא מזיקים לנו, לא מחשבים אותנו, עוזבים אותנו בשקט. אומר הזוהר הקדוש, כשנולד פנחס, הסמך מים חשב שיהיה לו חלק בנשמה הזאת. הרי ידוע שכל פעם שבאה נשמה לעולם גדולה, תמיד הסמך מים ניסה להיכנס בה. זה קרה עם אברהם, לפני שהוא נולד אמרו לנמרוד, מגיעה נשמה שהולך לנצח אותך. לפרעה אומרים לו, מגיעה נשמה של משה שהולך לנצח אותך. לכל מי שקורא בעניינים האלה, באה נשמה, באה לנצח אותך. הוא אומר שבא סמאל, דרך אגב, זהו סמך מם א' למד, היינו אסלאם, דרך אגב, גם כן זה סמאל, שהם השטן, אומר, תמיד מנסים לנוק איפה שיש נשמה גבוהה, איפה שיש הרבה אור. זה קרה גם לאברהם, ידע, כמו שאמרנו, ואפילו ליצחק בישמעאל, יעקב בעשיו, וכמובן עם דינה שבא אליה שכם בן חמור, רצה לנוק ממנה, אבל הקדוש ברוך הוא תמיד מאז יצא מתוק, מכל אפילו מה שקרה עם דינה, נולדה אסנת, ואסנת נהייתה אשת יוסף הצדיק, ומהם יבואו אפרים בן מנשה, שני הילדים הכי חשובים בהיסטוריה של עם ישראל, שעליהם אנחנו מברכים את הבנים, וכמובן את האימהות, את הבנות. ובאמת אומרים שפנחס, הסמך מם לא הצליח להיכנס בו. כי הפנחס ידוע שהוא נשמה כל כך גדולה ואדירה שלמעשה עקב כל המעשים שלו, בסוף פנחס יהיה אליהו נביא. הוא למעשה אותה נשמה וגלגול של אליהו נביא. אז כתוב אפילו שלא הצליח השטן להיכנס בו, אבל אומרים שכתוב בתורה בכל עניין שמי זה פנחס? כתוב בתורה שהוא למעשה בן אלעזר בן אהרון, שהוא גם כן הבן של אהרון. הרי אהרון היה סבא שלו. מסביר הזוהר הקדוש ובספר הגלגולים אריזל אומר שהיו שני ילדים לאהרון, נדב ואביהו, והם למעשה שניהם, בגלל שהם לא היו נשואים,
הם היו חצי נשמה, כי בן אדם שלא מתחתן, הוא לא נחשב שלם. הוא נחשב חצי. כתוב, זכר ונקבה ברא אותם, ויקרא להם אדם. כשיש זכר ונקבה ביחד, הם אדם שלם. והם נכנסו בגלגול אל פנחס. אומר הזוהר הקדוש, נדב ואביהו למעשה רצו לעשות תיקון לנוח ואדם. נדב זה נוח, אדם זה אביהו. שניהם חטאו ביין, והם ניסו לעשות תיקון היין. מתי? כשבית המקדש הראשון, דהיינו, סליחה, והמשכן הראשון שנבנה אחרי שנה ביציאת מצרים, הם ניסו לעשות את התיקון באלף בניסן. ולא הצליחו. בהם כן נכנס סמאל. בהם כן, אבל כשבאו לפנחס לא הצליחו. ולכן כתוב פנחס, קינה להשם, הוא רצה לבטל את כל החטאים. מאדם הראשון ועד אליו, אפילו כלול כל מה שקרה לדינה, כל מה שקרה לנדב ואביהו, כל מה שקרה משכם וחמור, כל זה נשמת פנחס. אומר, כתוב בראשית בעניין רצח קין, כתוב לפתח חטאת רובץ. מה זאת אומרת לפתח חטאת רובץ? מסביר הזוהר הקדוש שהשטן נמצא בכל פתח, בכל פתחים, תן לו רק פתח קטן ואז הוא נכנס. אפילו כשאתה יוצא מבטן אמך, הרי כתוב בבראשית, אחרי שקין רצח את הבל, הוא לא ידע מה, איך לעשות, עושה השם, לא יכולתי כבר, אני לא יכול לטול את העוון הזה, כבד עליי, קשה לי. והקדוש ברוך הוא אומר לו, בבראשית ד' פסוק ז', אומר לו הקדוש ברוך הוא, הלא אם תתב, שאת, ואם לא תתב, לפתח חטאת רובץ, ואליך תשוקתו, ואתה תמשול בו. אומר הקדוש ברוך הוא לקין, כן, עשית חטא, עשית עוון, עשית פשע, רצחת את אחיך. אבל יש מקום לתשובה אפילו מזה. ואומר לו, איך? אם תתיב, שאת. אם תהיה טוב, אתה יכול לקחת. זה, הרצח הזה, אתה יכול לשאת אותו. ואם לא, לפתח חטאת רובץ. אז אומר, מה זה? איזה פתח זה? אומרים, זהו פתח הלידה, הרחם. הרחם, תקחו את האותיות רחם, וכל אות שבא אחרי רש, חטא ומם, זה אותיות שטן. אומר, על זה, אם אתה יכול לשלוט בו, ואתה תמשול בו. אפילו שיש לך תשוקה, לכולנו יש תשוקה למעשים רעים. למעשים לא טובים, לא חשוב במה, יש תמיד את התשוקה הזאת, כן, זה קיים. הקדוש ברוך הוא אומר, אני בראתי אתכם, אני יודע שאתם לא מושלמים, אבל אני לא מחפש תהיו מושלמים, אני מחפש שתתקרבו אל הדרך איך להיות מושלמים. ברגע שבן אדם מנסה, בדרך שבן אדם רוצה להולך, מוליכים אותו, אז הוא אומר לו, תדע לך, יש את ההוא, הפתח הזה שהוא הרחם שבן אדם יוצא ממנו, אפילו שמה השטן מחכה. והוא עושה אותו, את התינוק מלא בדם וכל הדברים האלה וכל זה. והאימא עדיין אוהבת את התינוק, מנשקת ואת התינוקת מחבקת, כי זאת אהבה, רחם זה רחם. אומר, כל העניין הזה קשור לרומח פנחס. ופה אנחנו רואים ש... מה שנקרא זמרי וכסבי נמצאים ועושים בפתח, בפתח אוהל מועד. הם באים לעשות את המעשה הנבזה הזה לפני משה ולפני כל עם ישראל. אומר, דרך אגב, הבבא סאלי, רבי יעקב אבו חצר הקדוש, אומר שיש כאן רמז גדול. אומר, היצר הרע נמצא עם כל האדם מיום הלידה, כפי שאומר הכתוב, לפתח חטאת רובץ. אומר, רבי יעקב אבו חצר, זכרונו לברכה, זהו בראש ובראשונה הפתח שדרכו האדם בא לעולם. יצר הטוב ניתן לו רק בגיל 13. אומר, מתי יצר הטוב מתווסף? דבריהם ברומו של העולם, זה כשעושים בר מצווה. למה אנחנו אומרים בר מצווה, בן מצווה? מוסיפים את המצוות להילחם עכשיו ביצר הרע. כי באמת כל העניין של היצר הרע הוא מתחיל רק אחרי הבר מצווה. לפני כן. גם אין לנו שום, אפילו מה שנקרא, השגה בהבנת היצר רע. אנחנו ילדים, טיפשים, עושים שטויות, כן, אבל לא עושים את זה מרוע. עושים את זה מידע. מתי שמקבלים את המצוות, פתאום אנחנו רואים מה זה מצווה ומה ההפך של המצווה.
ואז אנחנו מבינים באמת מה שרבי יעקב אבוחצירא אומר. הוא אומר, על ידי זה, רק בגיל 13 ניתן לבר המצווה את המצוות, ולבת בת 12, שידוע שבנות הם כמובן, הקדוש ברוך הוא ברא בבינה יתרה, יותר חכמות מבנים. וכמובן, אנחנו רואים את זה בהיסטוריה של התורה, שלנו תמיד כתוב שהנשים הצילו את עם ישראל, אם זה שרה, אם זה רבקה שהצילה את יעקב, אני הולך ללבן, אם זה שרה שאמרה זרוק את ישמעאל, אם זה האימהות שלנו, רחל ולאה, בלהה וזלפה, שאמרו, כן, נלך איתך, נעזוב את בית אבינו, כל העניינים, מרים, יוכבת, כמובן חנה, כמובן דבורה הנביאה, כל מה ש... רות המואביה, אסתר המלכה, אנשים שהצילו את עם ישראל בכל הדורות. אומר שבעניין, כמו שקשור למה שקורה פה עכשיו, יש מה שנקרא, פנחס עומד במצב מאוד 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 קשה. פנחס הוא רואה עכשיו מה שקורה, משה בוכה, העם בוכים. הוא אומר, מה זה זה? איפה כל העריות שלנו שכתוב בתורה עליהם? פנחס רואה את התועבה, ואומר את הגמרא, והמדרש רבה אומר דבר אדיר. הוא אומר, פנחס, איפה שבט יהודה שעליו נאמר, גור אריה יהודה מטרף בני עליתה, קרע רבץ כאריה וחלבי מי יקימנו. הוא אומר, מה, אתה אריה, אתה יהודה, מלך ישראל, תראה מה קורה פה ואתה לא עושה כלום. ואז הוא הסתכל על שבט דן ואומר לו, דן, אמור עליך, דן, גור אריה, זנק מן הבשן. מה אתם מסתכלים פה, הריות שלנו, גורי הריות, כל הקדושה והברכות שניתנו לכם, ואתם לא עומדים על קידוש השם פה? ואז בקינתו עזה. יצא פנחס לכבד את משה רבנו ואת הקדוש ברוך הוא ולהציל את עם ישראל. ועל כן הוא אומר שהוא לקח את עניינו בידיים. אומר כתוב, ויקח פנחס רומח בידו. רומח אומרים שזה למעשה 248 בגימטריה. רמח, יש לנו רמח איברים. רומח זה גם כן אברהם אבינו, כי הקדוש ברוך הוא אמר בהי ברעם, בזכות אברהם, ירד חסד לעולם, ואברהם יזכה לברכות ולהביא את הברכות על כל ילדם בני ישראל. פנחס לוקח את הרומח ואומר, אני הולך נגד זמרי. זמרי בגימטריה זה 247. הוא אומר, זמרי רצה לבטל מצווה, אני לא מבטל שום מצווה, אסור לבטל שום מצווה. וידוע עקב זה, פנחס דרך אגב, הוא למעשה ממנו ייצאו 18 כהנים בבית המקדש הראשון, ו-80 כהנים בעתיד, והוא למעשה, מה שנקרא, סך הכל יצאו ממנו 98 כהנים. 98 כנגד כל הכללות של פרשת כתבו. ובאמת, בזכותו, גם כן הרבה דברים יקרו. כתוב, שבא פנחס להרוג את זמרי בן סלו, שהוא היה נשיא, מה שנקרא, שבט שמעון, שהם שמעון מאוד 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 חזקים. אפילו רק אחד הרג, הוא ולוי 24,000, הוא למעשה נכנס במרמה. כתוב, דוד המלך אומר, בתחבולות תעשה לך מלחמה. ובאמת, כל העניין של בתחבולות תעשה לך מלחמה, זה לא עניין של כאילו, צריך תמיד לפעמים, אתה רואה מי האויב שלך, ואתה אומר, איך אפשר להצליח להילחם באויב? לפעמים אתה חייב לעשות את זה בטריק. זה מה שקרה לדוגמה בשומר החומות. כתוב, דרך כוכב מיעקב. מי זה דרך כוכב מיעקב? זה הרמטכ"ל כוכבי. הוא החליט דבר אדיר, הוא אמר, בוא נעשה להם טריק. בוא נגיד שאנחנו נכנסים, הביאו טנקים, הביאו חיילים, הביאו הכל. איך שאמרו, בוא ניכנס, כל המחבלים יצאו ונכנסו לתעלות, ובאותו רגע הפציצו אותם, חבל על הזמן. אומרים שיש שם אלפים אלפים של הרוגים שהם לא רוצים להגיד עליהם, עם שמם ושם זכרם. פה פנחס אותו דבר עושה טריק, אומר אני צריך ללכת לברך את שמעון, כן הוא צודק, מה שהוא אומר, והרי כתוב שהוא בא אל זמרי בן סלו ואל כזבי. הרי כמו שאמרנו, הוא לקח את מטה משה, אומר הזוהר הקדוש, שמשה היה בוכה, היה מחזיק את המטה, בא אליו פנחס ולקח את המטה של משה, והוא למעשה לקח את המטה הזה, והלך, התקרב עד למה שנקרא לנשיא שמעוני, שהוא זמרי בן סלו,
ואל כסבי, שהיו מחוברים ביחד, הם היו באמצע המעשה, והוא למעשה בא עכשיו ועושה קידוש השם ולהפסיק את חמתו של הקדוש ברוך הוא ואת הקנאה הזאת, כי האל קנה, הקדוש ברוך הוא קנאי, מה שנקרא. ובאמת, כשהוא לקח את הרומח ותקע אותו בשניהם, קראו לו המון ניסים. מסבירים חז"ל איזה ניסים קראו לו. הוא אומר שיצליח לדקרם צמוד לעבר מינם, כי אומרים שהוא לקח את הרומח, הוא עשה להם את זה ברחם, בעברי המין שלהם, שלא יוכלו יותר לעשות שום דבר. וראו שכל עם ישראל ראו שהם היו למעשה עירומים, שהיו עוסקים במעשה זנות בפתח אוהל מועד. הוא אומר, הנס השני לא נזל מהם דם. כשהכניס להם את הרומח, הרומח התפצל לשניים. אחד נכנס בזמרי ואחד נכנס בכוסבי, ולא יצא דם. הוא אומר, הגיע מלאך וסתם את פיהם של זמרי וכסבי שלא יצעקו. בן אדם שנדקר בדרך כלל צועק, נכון? צעקות. בא מלאך, סתם להם את הפיות לשניהם, הם חיים, הם לא מתו עדיין. הוא אומר, כמו שאמרנו, הרומח התפצל לשניים, הצליח להרים את שניהם, פנחס, הוא לא היה כמו משה 5 מטר, הוא היה מה שנקרא עמך, גובה רגיל. ושמעון היה ענק וחזק. אומרים שנשיא שמעון, הם היו חזקים מאוד וגבוהים מאוד, והוא הצליח להוציא את כוסבי ואת זמרי ככה. הוא אומר שהפתח של האוהל גבה, היה לו נס שהפתח גבה, ואומרים שהגיע המלאך והדף את בני שבט שמעון, כשראו אותו מוציא את הנשיא שלהם דקור, באו עליו, חצי משבן שמעון רצו להרוג אותו, בא המלאך והדף אותם. אומר שבאו המלאך, אחר כך באו שבטי שמעון להרוג אותו, המלאך העלים את פנחס, לא ראו אותו. וכמובן, כמו שאמרנו, פנחס לא רצה לטמא את המקדש, את המשכן, והם לא מתו בדקירה, ולא טימאו את המשכן, ורק אחרי שיוציאו אותם, המשיך את הדקירה והרג אותם. אז כמו שאמרנו, הוא עשה למעשה דבר מאוד מאוד, קודם כל אמיץ מכל עם ישראל, לפני הקדוש ברוך הוא, לפני משה, לפני העם שבוכים. וכמו שאמרנו, הוא ידע דבר מאוד מאוד אדיר. הוא כתוב שבאמת הקדוש ברוך הוא כל כך אהב את פנחס על המעשה הזה, שהוא קידש אותו לפני כל העם. הוא אומר, פנחס לא רצה לבטל אפילו מצווה אחת. כתוב בתורה שישנה מה שנקרא הלכה אחת ודת אחת, ואין לשנתה. אסור לשנות שום מצווה מן התורה. כתוב, לא תסור מכל אשר יאמרוך, וכן כתוב, לא תסור מכל הדבר. בספר דברים י"ז, הקדוש ברוך הוא אומר, אסור לך לעשות, אם אני אמרתי לעשות מצווה, או משה רבנו אמר לך לעשות מצווה, או חז"ל אמרו לך לעשות מצווה, אסור מזה, אסור לשנות. זאת המצווה שצריכה להיות. אומר שבא זמרי בן סלו ושאל את משה על עניין, אני יכול להיות עם המדיינית הזאת, עם הנסיכה הזאת. אומר, אתה התחתנת עם ציפורה, המדיינית. משה לא ידע מה לענות לו. משה פתאום שכח. ובא פנחס וידע את ההלכה, ישנה הלכה שאומרת, אומרים וייר פנחס, מה זה וייר פנחס? מה הוא ראה פתאום? הבועל את הגויה קנאין פוגעים בו. אומר, כתוב, יש אחד מה זה, הבועל את הגויה קנאין פוגעים בו. אם אתה רואה יהודי שהולך עם גויה, מותר לך לפגוע בו, חס וחלילה להרוג אותו, זה מצווה. אפילו אצל הכהנים. אומרים הכהנים, חס וחלילה, הם חוטאים בדבר כזה, צריך להרוג אותם. רש"י מסביר, קנאים פוגעים בו, בני אדם כשרים המתקנאים בקנאתו של מקום, פוגעים בו בשעה שרואים את המעשה. אבל לאחר מכן, אין מיטתו מסורה לבית דין. אומרים, אם אתה רואה בן אדם עושה את זה באמצע המעשה, יש מצווה להרוג אותו. אם כבר עבר המעשה, צריך להביא אותו לבית דין. אומר, זו הלכה למשה מסיני. פנחס
פנחס ידע את זה, משה לא זכר. אומר הרמב״ם, הבועל ארמית, דרך אגב, הרמב״ם מוסיף על זה ואומר, אין בית דין נזקקין להן, אלא קנאין פוגעים בהן, וכל אורגן זכה. אומר הרמב״ם, אם יהודי רואה יהודי אחר שחוטא בחטא הארור הזה, מותר לך להרוג אותו, ולא רק שמותר, אתה לא צריך בית דין, וגם כן זכית. אומר זאת, בגלל זה השכינה הגנה על פנחס. כשהמלאך ירד עם השכינה לחסות אותו, זה בגלל שהוא עשה בדיוק מה שכתוב להלכה. אומר הזוהר שפנחס הרג גם את אשת השטן. אומר הזוהר הקדוש, אם אנחנו ניקח את הפסוקים, את חמתי מעל בני ישראל, סופי טובות למד יוד למד יוד תף. אומר הזוהר הקדוש שפנחס, שכתוב בתורה, ויבוא אחר איש ישראל אל הקובה. הוא אומר שהוא ראה מאחרי איש ישראל. הייתה כמובן זמרי, אבל מאחריה נשתלשלה בה נשמת אשת השטן, שהיא למד יוד למד יוד תף. ראה את זה פנחס ברוח הקודש, ואומר, הוא דקר והדקור את שניהם, גם אותה וגם את למד יוד למד יוד תף, ואת איש ישראל. רואים שאנחנו לא רואים פה את השם. אומרים שבגלל שחטא כרגע זמרי בן סלו, התורה לא רצתה להעליב אותו. רק אחרי המעשה נאמר שמו. זה כמו לדוגמה עם צלוף חד. כשאומרים איש מקושש עצים, לא אמרו צלוף חד בהתחלה. הקדוש ברוך הוא בתורה לא רוצה, איך אומרים, לבזות אפילו את החוטאים. והוא אומר תמיד, רק אחרי המעשה מי הם היו. אז כמו אמרנו, צלוף חד לא נאמר בהתחלה. פה לא נאמר על נשיא השמעוני שהוא למעשה זמרי בן סלו, כתוב איש. הוא אומר את איש ואת האישה אל קבתה. פה מסביר הזוהר הקדוש, פנחס הרג גם את אשת השטן. למד יוד למד יוד תף. ובאמת אנחנו רואים שכתוב אל קבתה, מפה אנחנו יודעים דרך אגב שהיא נקראת כוזבי גם כן, שהיא אלת הגויים. אומר שעד היום, למה הערבים אומרים הנוקבה? מה זה יום הנוקבה? הנוקבה זה שכתוב שפנחס קינה להשם והרג את אשת השטן, ואנחנו כשניצחנו והבאנו את מדינת ישראל חזרה לארץ ישראל, הם קוראים לזה יום הנוקבה. זה יום שניצחנו גם את יצר הרע שלהם, את אשת השטן. מה זה אסלאם? אסלאם זה אותיות סמאל. זה למעשה יצר הרע של העולם. ממשיך, בעזרת השם, אומרים שבברכת שמע ישראל, דרך אגב, יש סוד אדיר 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 בברכת שמע ישראל, שזה קשור לפרשת פנחס. כתוב ברכת שמע ישראל, שזה למעשה, מה העניין של הקדוש ברוך הוא אומר, השיב את חמתי. למה הקדוש ברוך הוא אומר, פנחס השיב את חמתי, החזיר משהו אחורה שהייתי כבר שלחתי. לא חמותי, לא אמא של אשתי או אמא של בעלי, את חמתי. דרך אגב, יש בדיחה בישראל, פעם איזה אחד רואה את חמתו שוקעת בכנרת. אז אמרו לו, למה אתה לא מציל אותה? אז הוא אומר, עד שקיעת החמה. בדיחה, בצחוק, אחותי לימדה אותי. בכל מקרה, אומר, השיב את חמתי. אומרים ככה, דבר אדיר, אדיר. אומר הרב זאב הקדוש, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אנחנו אומרים שלוש פעמים ביום, בבוקר, בערבית ועל המיטה. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אומר, בוא ניקח את המילה הראשונה, שמע, ואת המילה האחרונה, אחד. וניקח את האותיות, את האותיות הראשונות, שין משמע ואלף מאחד, סליחה, שין משמע והאות האחרונה דלת מאחד, זה למעשה שד. שד שהוא למעשה מלאך שבא להציק לנו. כל פעם שעושים עבירה אנחנו יוצרים שד. כי אין שדאי, בשדאי יש יוד, מוציאים את שם השם, עושים חטא, נשארים עם שד. שמע ואחד האותיות הראשונות והאחרונות זה שד. אומר הקדוש ברוך הוא שלח ארבעה מלאכי חבלה לחסל את ישראל אחרי שהיו עם המואביות והמדייניות. אם ניקח משני המילים האלה את האותיות הנשארות, משמע נשאר לנו מם ועין, ומאחד נשאר לנו א' וח'. הם ארבעה מלאכים שנשלחו להכות בישראל
עקב חטא הישראלים עם בנות מדיין ובנות מואב. הם מה שנקרא מם פור משחית, עין פור עוון, א' פור אף, חטא פור חימה. אומר הזוהר הקדוש, הקדוש הוא שלח מלאכים, מלאכים מאוד מסוכנים לחלות את עם ישראל. ועל זה אנחנו אומרים, כשאנחנו מתפללים, הרי ידוע שכל העניין שאנחנו אומרים, שוב מחרון אפיך וינחם על הרעה לעמך, כתוב בספר תהילים, בפרק עין ח' כתוב דבר יפה, אומר, ישלח במחרון אפו, עברה וזעם צרה, משלחת מלאכי רעים. הקדוש ברוך הוא שולח לפעמים מלאכים רעים, גם על הגויים וגם עלינו. ואומר, בנחס הצליח לבטל את הגזרה הזאת. למה? כי ולא נאמנו בבריתו. בני ישראל חטאו בברית המילה. לא שמרו על ברית המילה. הרי ידוע שבכל... כשהיו בני ישראל במצרים 240 שנה, 210 שנים ו-40 שנה במדבר, לא חטאו בברית המילה. חוץ מאישה אחת שקראו לה שלומית, שלומית בדברי, ראשי תיבות דבש, שהיא דיברה יותר מדי עם הגויים, והיא נאנסה על ידי המצרי הזה שמשה היכה והרג אותו, שהיה הבוס של בעלה, שהוא למעשה, מה שנקרא משני הרשעים, דתן ואבירם. דתן היה בעל של שלומית, והיה עובד אצלו, הוא היה קפו. אומרים שבכל 250 שנה לא חטאו בברית, ואז פה הגיעו עכשיו, לפני כניסה לארץ הקודש, שנת המן שנקרא 40 במדבר, וחטאו בברית. ופנחס רצה לעצור את זה. למה? לא היו נאמנו בבריתו. הוא אומר, פגעו בברית המילה עם הגויות, וקינת פנחס שינתה זעם הקדוש ברוך הוא. ועל זה נאמר, והוא רחום יחפר עוון, זה אחד המלאכים, ולא ישחית, זהו המשחית, וירבה להשיב אפו, זהו המלאך אף, ולא יעיר חמתו, זהו המלאך חימה. כשאנחנו אומרים שמע ישראל בכל יום, אנחנו למעשה שלוש פעמים, אנחנו מזיזים מעלינו את המזיקין, את המלאכים האלה, שהם כל הזמן ממונים לפגוע בעם ישראל. ועל זה אנחנו רואים הרבה בעיות בארץ ישראל, יש הרבה זימה בארץ ישראל, יש הרבה פריצות, אין צניעות, ילדות נראות חס וחלילה, אלוהים ישמור איך הם מתלבשות, וכל התמונות ששמים על כל האתרים וכל השטויות האלה. אסור, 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 הצניעות הזאת היא פוגעת בעם ישראל, בכולנו. גם בדתיים, גם ברבנים, גם בילדי הישיבות, גם בכולם. זה פוגע בהכי צדיקים בעולם, כי אנחנו אחד ערבים זה לזה. בנות ישראל הם בנות השם, בני ישראל הם בני השם. אי אפשר להתנהג ככה, אומר פנחס רצה לבטל את כל זה. כשאנחנו אומרים שמע ישראל, יש מה שנקרא בכל ברכת שמע ישראל, יש 248 מילים. אם תיקחו את הברכה, מי שמע ישראל, ואהבת את השם אלוקיך, והיה עם שמוע, ויאמר, עניין ציצית, יש ביחד 245 מילים, ואז אנחנו אומרים בסוף, מוסיפים את המילים שאנחנו אומרים, אדוני אלוהיכם אמת. כשאנחנו אומרים זה ביחד, זה 248 מילים, כנגד הרומח של פנחס, רומח רש ממחד בגימטריה, זהו רומח שפנחס זיקה לבטל את המזיקין האלה על ידי הרומח, שהוא היה לו רחם, הוא הלך אל הרחם של הקובה, הרחם של זמרי, והוא הצליח להוציא את השטן, הוציא להשיב את חמתי. הקדוש ברוך הוא עצר את המלאכים, השיב אותם חזרה. אומר, אבל בזמן שהם יצאו כבר, 24,000 מתו. 24,000 תוך שניות. ממש שעה אחת, 24,000. אנחנו היום כבר 73 שנה בארץ ישראל. אלוהים ישמור, כבר מתו לנו כמעט 24,000 חיילים. תארו לכם, ממש שעה מתים 24,000. אנחנו 73 שנה. בין כל נפגעי הצבא והחללי צבא הגנה לישראל, הקדוש ברוך הוא יזכה אותם ויחזיר אותם באמת בתחיית המתים, כי זה קידוש השם. ובאמת אנחנו רואים בכל 73 שנה, שם זה קרה בשעה אחת, ועוד מתו, תכף נגיע גם לזה. אז אומרים שאנחנו קוראים את שמע ישראל ואומרים את זה, יש ב-248 מילים האלה 1,000 אותיות. מה זה 1,000? הרי בכל העניין של 1,000 אנחנו מזכים
להבין מהי גדולת הקדוש ברוך. הרי כתוב, האות א', א' זה אלף, אלוף. אומר שהקדוש ברוך הוא ברא אלף עולמות והחריבן, לפני העולם הזה, בסנהדרין, מסכת סנהדרין. למה? כי לא רצו לקבל תורה. העולם הזה קיבל תורה, ואומר ככה, וכל העניין של האלף, כי אלף שנים בעיניך כיום אתמול. לקדוש ברוך הוא אלף שנים זה כמו יום. בעינינו, אנחנו לדוגמה אומרים, מה שנקרא בתהילים, כי אלף שנים בעיניך כיום אתמול, כי יעבור והשמורה בלילה. כל היום אחד זה, שאנחנו עוברים פה בעולם אלף שנים, זה יום אחד. אצל הקדוש ברוך הוא, בגן העדן. אומר אלף שנים של בני אדם הם כיום אחד של הקדוש ברוך. פנחס רצה לזכות את ברית ישראל. הרי מה זה שבת? שבת זה ראשי תיבות שמירת שבת, ב' ברית מילה, ת' תפילין. שאנחנו חייבים כל יום בשני עדים, על פי שני עדים יקום דבר. במהלך השבוע יש לנו מה שנקרא את התפילין ואת הברית מילה. עליהם נאמר אות היא לעולם. בשבת יש לנו את השבת ואת הברית. גם על השבת נאמר אות היא לעולם. האות הדותי, מה זה האות? האות א', שהקדוש ברוך הוא, שהוא שמר את הא', למי הוא שמר את זה? הוא לא אמר בראשית באות א', התחיל באות השנייה, שאנחנו חשובים לו, בלעדיו אין העולם קיים ובלעדינו אין העולם קיים. הוא שמר את זה לעשר הדיברות, אחרי דרך ארץ, שבה 26 דורות, אז ניתנה התורה. וידוע שבאמת, מה אנחנו אומרים בעשרת הדיברות? אנוכי השם אלוקיך, א' נשמרה לאנוכי. או אנחנו אומרים בתהילים, אשרי האיש, א' נשמרה לאיש שהולך בדרכי השם. וכמובן, הקדוש ברוך הוא מסביר את זה, אומר, מה זה פנחס? הקדוש ברוך הוא לקח את השם פנחס והוסיף לו את היוד יוד. והיהודי זה עירה, פנחס אמר, אני לא עושה את זה לשום כלום, אלא לשם שמיים. והיה כל כך, מה זה פנחס? זה פן חס. פתאום היה לו חס, הוא רחם על בני ישראל, הוא ראה שהמלאכים הולכים להרוג את כולם, לא רק את ה-24, את כל 3.6 מיליון שיצאו ממצרים. הקדוש ברוך הוא הולך עכשיו להרוג את כולם. פנחס אומר, לא השם, אני נלחם עליהם. רחם עליהם, והקדוש ברוך הוא הוסיף אותם בגלל שפנחס, דרך אגב, ממנו גם יבואו המכבים בעתיד, שהם כהונה, כתוב, מה זה פנחס? פנחס זה נס פח, חנוכה, נס פח השמן, ממנו יבואו המכבים שילחמו, מה זה מכבים? מי כמוך באלים השם, והוא למעשה שבא והיו כל החוטאים, הרי ידע שהם אמרו, מי להשם אליי? זה מי שיש לו ברית מילה, שיבוא אליי, מילה. שיבוא אליי, מי בא? הלוויים, שהם מהם יבואו הכהנים. ועל זה נאמר, הקדוש ברוך הוא הוסיף את היוד, ושלום פנחס אמר, תעשה אותה קטנה, זעירה, בענבה. אני לא עושה כלום, אלא בשבילך השם. אני לא רוצה את הכבוד, לא רוצה כלום. בגלל זה זכה פנחס להציל אלפי תינוקות שיוולדו לגויים, אמר לו, חייך, אתה תהיה גם כן אליהו נביא. הנשמה של פנחס זאת הנשמה של אליהו נביא. ורדוע שאליהו נביא, אומרים שבאמת, כשהיה כל העניין של אליהו נביא, היה מלך בישראל, קראו לו אחיו, ואשתו איזבל. איזבל זה איש של זבל. ואחיו, הוא היה עובד, מה שנקרא, עבודה זרה. והוא קבע שלא יעשו עוד ברית מילה. ובאמת, אנחנו רואים שאחאב ואיזבל, הם הביאו דברים שאפילו הגויים לא עשו. הגויים עשו את זה ידוע. אם זה אנטיוכוס, אם זה טיטוס, אם זה כל ניקנור, כל הדברים האלה, שעשו לבטל את הברית מילה. אליהו נביא התלונן לקדוש ברוך הוא ואמר לו, השם, הם לא יעשו ברית מילה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, נשמת פנחס בך, ואתה תהיה חלק מכל ברית מילה. ובאמת, שאחרי שאליהו הרג את 450 נביאי השקר, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תראה, אפילו שאחיו בא וכל מי שיבוא בעתיד, תמיד תהיה ברית מילה. לא חשוב, היהודים, דתיים, לא דתיים, עושים ברית מילה.
יש ממש מעטים בהיסטוריה של היהודים שלא עשו ברית מילה. לדוגמה, תיקחו את הרצל. הרצל, אלוהים ישמור, כשאנחנו גדלנו בישראל בתור ילדים, אמרו לנו שהוא אחד הצדיקים הכי גדולים שיש. אפילו שמו תמונה בכל כיתה, עם זקן וזה. הוא למעשה שנה יהדות יותר מכולם, שנה יהודים, שנה דת, שנה כל כך, שהוא למעשה לא נתן לבן שלו, הוא לא עשה ברית מילה לבן שלו הנס. הבן שלו התאבד, צעיר. והוא גם לקח את הבנות שלו שלא יחיו בקודש בארץ ישראל, ונתן אותם לאנשים, למשפחה כל כך רחוקים מהשם באנגליה. הוא למעשה רצה שארץ ישראל תהיה באוגנדה. הוא רצה גם לנצר, לעשות את כל היהודים נוצרים. הוא אמר, איך אנחנו נפסיק אנטישמיות? נהפוך אותם לנוצרים. זה הרצל. אנחנו צריכים להבין דבר כזה. כתוב שלעולם עם ישראל לא ייכחד. אין כזה דבר. אולי כן יושמדו, אבל אין שעם ישראל. למה? בזכות הברית. בזכות השלוש אותות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, שהם ראשי תיבות שבת. שבת, ברית מילה, תפילין, אות היא לעולם. תמיד נהיה קיימים. אליהו נביא שהתלונן, שהוא היה צדיק של צדיקים, עלה מה שנקרא בשמיים, באש, במרכבה, והוא מגיע לכל ברית מילה, אומר הזוהר הקדוש, הקדוש הוא מפצל נשמתו, שיהיה בכל ברית מילה, שידע שאפילו שהוא אמר, דיבר דיבה בעם ישראל, הוא יהיה חלק מן התיקון הזה של הברית מילה, ועל זה אנחנו שמים כיסא אליהו הנביא. וכמו שאמרתי לפני כן, חשוב מאוד, אסור לשבת על כיסא אליהו הנביא. כיסא אליהו הנביא כתוב, אנחנו מתפללים בהפטרה, לא יישב עליו זר, אסור שאף אחד יישב. צריך לעשות עוד כיסא לסנדק שיישב עליו, אבל לא על כיסא אליהו הנביא. כיסא אליהו זה אליהו הנביא. אתה שם בו את הכיסא אליהו הנביא, בא, הולך, עוזב, לא נכנס. הוא רק רואה שיש ברית ויוצא. ובאמת זהו פנחס. פנחס הציל 24 אלף תינוקות שיכלו לעשות מיליונים של לא יהודים, כי הגברים הלכו עם נשות מואב ונשות מדיין. ומה זה מדיין? מדיין זה דמיון. הדמיון הזה שהם עשו להם, בלבלו אותם, המואביות בלבלו אותם. וכמובן, ידוע שעד החטא הזה, בני ישראל שמרו על הברית 250 שנה, 210 במצרים, 40 שנה במדבר, לא חטאו בברית. זה פעם ראשונה שהם חוטאים בברית. וכשהקדוש ברוך הוא שלח, מה שנקרא את חמתי, שהם למעשה ארבעה מלאכי חבלה, שהם משחית, עוון, אף וחימה, פנחס הצליח לעצור את זה והחזיר אותם. ובאמת אנחנו יודעים שלכן כתוב על פנחס, שהוא חזר בגלגול של אליהו הנביא, אומר כזה, אנו לומדים מן הפסוק, לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. מה זה בריתי שלום? אז אומר, בריתי זה הברית מילה, שהוא יזכה להיות בכל ברית מילה. והרי ידוע שכל העניין של אליהו הנביא, כמו שאמרנו, הוא מגיע כעד לכל ברית מילה. וכמו שאמרנו ונוסיף, אומרים שכל העניין, אומרים חכמי הקבלה דבר אדיר, אומרים שבעניין המעשה פנחס, שכל אדם ואדם יגלה פעם בחייו שיש לו כוח ועוז כמו של פנחס לעשות קידוש השם. ישנם רגעים בכל חיינו שאנחנו מגיעים למין מקום מסוים שאתה צריך או לעמוד לקידוש השם, או חס וחלילה להיות מאלה ששותקים ולהיות חלק מן החטא. הרי ידוע כתוב, הוכח תוכיח את עמיתך. הוא אומר, אתה יכול להוכיח את עמיתך. הוא עמיתך, הוא חבר שלך. אפילו שאתה מוכיח אותו, תעשה את זה באהבה. אל תעשה את זה ברשלנות, לפני כולם, תעליב בן אדם. לא. הוכיח, תוכיח את עמיתך, שהוא למעשה עמיתך, שישאר עמיתך, שיהיה חבר שלך אחר כך. אל תפזה אותו ברבים. אבל כשמגיע לכבוד הקדוש ברוך הוא, תהיה כמו פנחס. פן חס. לרגע שיהיה לך רחמים על עם ישראל, תעמוד על קידוש השם. הוא אומר, מי שעומד על קידוש השם, הקדוש ברוך הוא מציל אותו מכל דבר. אין כזה דבר שלא יוצל ממנו. אומרים שזהו מסר לדור האחרון, אומרים חכמי הקבלה, באחרית הימים אנחנו נראה דברים שאנחנו חייבים לעמוד לכבוד קידוש השם. מה שקורה לנו היום בישראל עם הממשלה של גויים, יש לך 14 רוצחים וטרוריסטים בממשלה, יש לך גויים, יש לך שמאלנים ששונאים יהדות, רוצים לבטל ברית מילה, רוצים לבטל כל מה שקשור לאורתודוקסים, לעשות מה שנקרא אפילו גיור נכון, לשמור שבת, לא לתת כסף לישיב, כל זה, זה הרגע להיות פנחס. לעמוד ולהגיד לו, זאת ארץ ישראל,
לא ארץ ישמעאל. זאת ארץ הקודש, לא ארץ הנחר. כל מה שקרה לנו בעבר זה בגלל שלא עמדנו עם השם. ופה אומרים, תהיה פנחס בכל דור ודור, שזוהי המנהיגות של המציאות. אומרים חזל, על מה נאמר? שבמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים. זה במסכת ברכות, הרי ידוע, מה זה עניין צדיקים לא יכולים לעמוד? הרי ידוע שבעל תשובה, אומרים שבעל תשובה עושה תשובה במקום מסוים, באותו מקום צדיק לא יכול לעמוד. הרי ידוע שיצחק, אבינו, זכרונו לברכה, זה מה שהוא אמר לקדוש ברוך הוא על רבקה. הוא אומר לו, תשמע, היא יותר טובה ממני, היא באה מבית לבן, היא יותר צדיקה ממני, היא בעלת תשובה. על זה נאמר, ויעתר לו ולא לה. נעתר לברכות של יצחק ולא לברכות שלה, לתפילות שלה. בזכות התשובה שלה, יצחק זיכה אותה, שיוולד ממנו יעקב, וכמובן, אומרים שהברכה של לבן נתן לה אחותנו עד. דהיינו, הוא אומר לה, יברך אותך, זה נעצר עד שיצחק יתברך אותה, ואז נולד לה גם עשיו. ואנחנו רואים שבאמת, מה זה עשיו, ומה זה אדום, ומה זה כל הדברים האלה, זה למעשה, זה כל העניין שמבדיל בין קודש לחול. כשאנחנו מקדשים את עצמנו, אנחנו מבטלים את החול. כשאנחנו מקדשים את ארץ ישראל, אנחנו מבטלים את החולין, את כל המחלות, את כל החול. מעניין מאוד, אנחנו אמרנו את זה לפני כן, אבל פה בימים האלה, אם תיקחו לדוגמה את האנשים שנמצאים בכנסת, איווט ליברמן, גימטריה משיח, 358. הערבים צועקים, אללה אכבר, 258, משיח. אלוהים הוא גדול, זה מה שהם אומרים. כתוב בפרשת בלק, שאנחנו, עם לבדד ישכון, בגויים לא יתחשב. כשאנחנו שוכנים השם, הגויים לא יכולים להתחשב, לא, אנחנו לא חשובים להם, כי הם לא יודעים כלום, הם לא מבינים כלום. למה הגויים מתגברים עלינו היום? כי אנחנו רחוקים מהשם. אומרים שאנחנו לבדד, מה זה בדד? אמרנו, גימטריה 10, עם השם, עם 10 הדיברות. בגויים לא יתחשב, הם לא יכולו לעזור, רק ישרתו אותך. הם יבואו ויעזרו לך, כמו שהיה בבית המקדש הראשון והשני. הביאו כל 70 אומות העולם, הביאו מלא מלא אלפי קורבנות לעם ישראל. אומרים כשהמלך ינאי רצה לראות כמה הגיעו אנשים, המלך ינאי עשה ספירה של הכליות, וכל כליה הייתה 10,000. הגיעו ל-12 מיליון אנשים שבאו. תחשבו רגע מה זה 12 מיליון, ולאף אחד קרוע ידוע שהיו 10 ניסים ונפלאות בבית המקדש. לאף אחד לא אמר צפוף לי, כולם השתחוו, לא נגעו אחד בשני. לא היה זבוב, לא היה ריח, אישה לא הפילה, עמוד העשן עלה, עמוד האש לא נכבה מהגשם, כלום. אנחנו הולכים למירון, כולה היו 22,000 אנשים, 45 מתים. תתעוררו, כל מה שקורה לנו זה לא חס וחלילה, זה צדיקים גמורים שבאו לחפר על עם ישראל. 45 צדיקים גמורים שנלקחו במקום הכי קדוש, רבי שמעון בר יוחאי, שהוא למעשה סוד הזוהר של התורה, ואנחנו לא מתעוררים, ממשיכים לריב, לא חוזרים בתשובה, מחללים שבת. אומר הקדוש ברוך הוא, תהיו כמו פנחס. תהיו כפנחס, תבוא עליכם ברכת הכהנים. מה זה ברכת הכהנים? זה 3 ברכות הכי חזקות בעולם. יברכך השם וישמרך. יאיר אדוני פניו אליך וחונק. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. או מי שהברכות האלה למעשה, אין יותר ברכות יותר טובות מאלה. ואנחנו מגיעים עכשיו, אחרי כמו שאמרנו בעניין פנחס, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מצווה כמובן את משה למנות, לספור, נשוא את ראש בני ישראל, לספור אותם שוב. באמת, דבר מאוד מאוד חשוב, שתדעו שהקדוש ברוך הוא כבר ספר אותם פעמיים לפני, זו הפעם השלישית והאחרונה לפני כניסה לארץ ישראל. אומרים חכמי הגמרא שהקדוש ברוך הוא, גם רש"י מביא את זה, שאחרי שיש התקפה על העדר, בא רועה וסופר את הכבשים, מקרב אותם, לראות מי נפגע, מי לא נפגע, כמה. זה לא שבשביל שהקדוש ברוך הוא לא יודע כמה. הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק כל דבר, וידע בדיוק מי חטא, ואומרים שבא השמש, משה אמר, איך אנחנו יודעים מי חטא פה? הקדוש ברוך הוא הזיז את ענני השכינה, וכל בן אדם שחטא היה עליו קרן שמש. ומשה רבנו הבין מה קורה פה עכשיו.
אומר, כתוב בעניין שכל הדברים שאנחנו אומרים היום, לך אגב, דוד המלך סיפר לנו על הרבה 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 סודות בספר תהילים, ואני רוצה קצת להדגיש כמה דברים ברשותכם, סליחה שאנחנו קצת מעבר לזמן. הרי ידוע שכל העניין של, פה מוזכרים גם כן שבני קורח לא מתו. מה זה בני קורח לא מתו? הרי ידוע ששלושה מבני קורח לא מתו. והם עשו תשובה, זה היה אבי אסף, אסיר ואלקנה. שלושה שעשו תשובה בדקה ה-90. והם למעשה לא מתו. גם כן, מחלוקת קורח לא מתה. עדיין, עד היום יש לנו מחלוקות, אלוהים ישמו. למרות שפנחס רצה את הכל, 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 לעצור את הקנאה ולהשיב את חמתי, אומר שבני קורח עשו תשובה בדקה ה-90. ובאמת, ונהיה להם מה שנקרא נס. הרי ידוע, נס זה מעל הטבע. מה שקורה לנו היום כל הזמן שאנחנו רואים, אנחנו לא מבינים, אבל זה ניסים ונפלאות בכל רגע ורגע בעולם. רק אנחנו צריכים דבר שנראה לנו מעל הטבע. כל עם ישראל זה מעל הטבע. אנחנו בכלל לא קשורים לטבע. טבע זה דבר נורמלי. מעל הטבע זה עם ישראל. דברים שקורים לנו לא קורים לאף עם, לא יקרו לאף עם. כל ההיסטוריה של עם ישראל זה מעל הטבע. כל ההווה וכל העתיד זה יהיה מעל הטבע. הוא אומר שבאמת בני קורח לא מתו. הם למעשה, כשכתוב, הרי מה כתוב בתורה? כתוב בספר במדבר, בפרק מ' כף זין, כתוב, ותפתח הארץ את פיה, ותבלע אותם ואת קורח במות העדה. בכל האשת 50 ו-200 איש, ויהיו לנס, ובני קורח לא מתו. לא טוב, אז אמרנו, בני קורח עשו תשובה. הרי מה קורה? אומרים שככה, כתוב דבר מאוד מעניין. מה זה ובני קורח לא מתו? אומרים התנאים שלמעשה הם חזרו בגלגול, וזה אריזל מביא את זה בספר הגלגולים גם כן. אסיר אלקנה ואבי אסף, הם למעשה חזרו בגלגול בני צרויה אחות דוד. הרי ידוע שלדוד המלך הייתה אחות בשם צרויה, והם למעשה הגלגול של שלושת בני קורח, והם עזרו לכתוב את התהילים, והם כתבו 13 מזמורים לבני קורח. הרי ידוע שאנחנו אומרים מזמור לבני קורח. אנחנו גם ביום הכיפורים, לפני שתוקעים את השופר, אומרים עוד פעם, ממש בדקה ה-90 מזמור לבני קורח. אפילו עד הדקה ה-90 אפשר לעשות תשובה. הוא אומר שהם למעשה, הרי ידוע שכל עניין ספר התהילים, כתוב בבבלי, במסכת, בבבא בתרא, י"ד, כתוב שכל עניין של כתיבת התהילים, זה למעשה דוד המלך כתב 72 פרקים, ושאר הפרקים נכתבו על ידי אנשים אחרים. אומרים שאלה למעשה הכרת הטוב של בני קורח שניצלו ובאו בגלגול אצל מה שנקרא בנות צרויה, הם בני צרויה אחות דוד. ועליהם כתוב ככה שהם יואב, אבישי ועשאל. כתוב בשמואל ב' אלה בני צרויה, והם כתבו 13 מזמורים בתהילים. כל פעם שאומרים מזמור לבני קורח, זה למעשה אותם שלושה ילדים. בעניין תהילים אני אוסיף פה שכמו שאמרנו, דוד המלך כתב 72 פרקים. אומרת הגמרא שלמעשה מי כתב את האחרים? אדם הראשון כתב. יש את מה שנקרא מזמור שיר ליום השבת, זה אדם הראשון כתב. אחר כך מלכי צדק כתב. אומרים מלכי צדק זה למעשה שם, שם ועבר, שם הוא היה גם כן מלכי צדק. הוא היה בירושלים. וכתוב על ידי אברהם אבינו נכתב, על ידי משה רבנו נכתב, על ידי הימן, which is, הוא היה אחד מארבעה משפחת בני קורח. כתוב לו, הרי לארבעה בני קורח האחרים שנולדו אחרי, כתוב, היה איתן האזרחי, הימן כלכול דרדע. אומרים שהימן הוא בא גם כן ממשפחת הלוי, משפחת קורח, וידותון, ידותון דרך אגב הוא גם כן ממשפחת הלוויים, וכמובן אסף, אסף בן ברקיהו, שהוא היה נושא הברית, ארון הברית בימי דוד המלך. ואומרים שכל עניין של התהילים זה באמת סודות רזי עולם. כי דוד המלך, הוא נרדף 29 שנים, היה במרוצה ובמנוסה. ולא חשוב מה, הוא כותב מזמורים, כותב שירה. דוד המלך הבין את הרעיון ואת ההלכה שאנחנו צריכים לברך על הקללה כעל הברכה.
מה שהקדוש ברוך הוא עושה לנו רע, זה לא רע, זה רע, זה טוב. לא אירע רע כי אתה עימדי, אני לא מפחד, אפילו הרע, אתה איתי, אתה עושה לי, זה השם. לכן דוד המלך לא רצה אפילו להילחם בשאול, לא רצה להילחם בבנו, אבשלום, לא רצה להביא דברים שמעל הטבע, כי מעל הטבע, הבן אדם מבין שזה מהקדוש ברוך הוא. אם אתה נכנס למלחמה, זה טבע. אם אתה עונה למישהו שחס וחלילה מעליב אותך, זה טבע. אומר הזוהר הקדוש, וזה רבי שמעון מרחב, מביא את זה במסכת יבמות. אם בן אדם מעליב אותך בפרסיה, ואתה לא עונה לו, זה נקרא שפיכות דמים. מה זה השפיכות דמים? מסביר רבי שמעון הקדוש, אומר, הדמים יש שפיכות. כל המצוות של אותו בן אדם נשפכים אליך, וכל העברות שהיו לך נשפכים אליו. שפיכות דמים. אומר הזוהר הקדוש, בן אדם שמעליבים אותו ולא עונה, כל מה זה, תבוא אליו, תבקשו ממנו ברכה. בן אדם שלא עונה, כל מה שהוא יגיד, יתקיים. זהו מה שנקרא דוד המלך. שהוא לא, אפילו שעשו לו עליו רעה ודיברו ונצאו להרוג, כלום. אבל כשהגיע להשם, עשה קידוש השם. פנחס אותו דבר, העליבו אותו, אמרו לו, אתה בן של מי? באת מיתרו, מפתם בהמות לעבודה זרה, באת מבדיאני, מה אתה בכלל נהיית לנו פתאום עכשיו? קנאי להשם. אמר, לא, אני קנאי להשם, לא לכם, לא לי, לא לאף אחד, להשם. ובאמת אנחנו יודעים שכל העניין הזה בספירה עכשיו, הקדוש ברוך הוא סופר אותם, והקדוש ברוך הוא מוסיף שתי אותיות לכל שבט, ה' וי'. וכתוב לדוגמה, למשפחת, ויהיו בני יהודה למשפחתם, לשאלה משפחת השלני, למשפחת פרצי, לפרץ, משפחת הפרצי, לזרח, משפחת האזרחי. הרי ידוע שמפרץ וזרח יבואו המשיחים. כל עניין של תמר ויהודה זה להביא משיח. הרי ידוע שתמר שואלת אותו, מה תיתן לי? הוא אומר לה, אתן לך מן הצון. אומרים, חכמי הקבלה ובעל התורים אומרים, כל העניין של מין הצון זה גימטריה משיח. אני אתן לך את המשיחים. יבוא משיח מפרץ שהוא יפרוץ ביום, פתאום יבוא משיח. ואז כמובן יבוא גם כן מה שנקרא זרח, זרח מיעקב. הרי ידוע שהמשיח יבוא דרך סעיר, נכון? כי כמו שהקדוש ברוך הוא הציע את התורה לכל העמים, ובא אחר כך מסעיר לתת אותה, ועם ישראל אמרו, כן, נעשה ונשמע. ככה יהיה עם המשיח. יש עכשיו ימים אחרונים שיש אפילו לגויים הזדמנות לעשות תשובה. אשרי הגוי שהשם אלוקיו. אבל אם לא, יפרוץ בהם, יש משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. אומר הזוהר הקדוש, משיח בן יוסף יפרוץ בהם ויחלה את כולם. וכמובן, ויבוא משיח בן דוד ויהיה מלך העולם. ביום ההוא יש שם אדוני אחד ושמו אחד. מה זה ביום ההוא? כשאומרים עלו שבטיה, דוד המלך אומר, מה זה שבטיה? אלה השבטים פה שמוזכרים שהקדוש ברוך הוא הוסיף להם את יה, יוד ה', אלו השבטים שיעמדו וישפטו את כל העולם, שהקדוש ברוך הוא הוסיף להם את ה' ואת יוד, שהם למעשה אחרי הספירה. הרי ידוע בספירה הקודמת היו 600, אנחנו מדברים פה מבין 20 ומעלה, לא כל העם ישראל, לא הילדים, לא הזקנים, לא אנשים, לא זה. פה רק הגברים, לוחמי צבאות השם קוראים להם, 603,550, זה היה בספירה הראשונה. היום סופרים אותם, אחרי החטא עם כל הנשים וכל מה שקרה, המואביות והמדיאניות, ויש 601,730. דהיינו, אם תיקחו 603,550, פחות 601,730, יישאר לנו 1,820. זה כמה פעמים שם השם מופיע בתורה. 1,820. דהיינו כל מי שלא שמח על השם, הלכו הנשמות האלה זו, ונחרטה הנפש ההיא מעמה. 1,820 זה מספר קדוש, זה גם כל מה שקשור לברכת הכהנים. אם תיקחו את המילים היוצאות מכל קצה, זה 1,820. ולמה אנחנו עושים ברכת הכהנים? יש 3, 5 ו-7. בכל משפט, במשפט הראשון 3, כנגד 3 עליות בימי חול. במשפט השני יש 5 מילים, כנגד 5 עליות בחגים, במועדים. במשפט השביעי, השלישי, המסורת 7 מילים, כנגד 7 עליות בשבת.
אומר, כל זה עניין של להבין שבאמת פנחס זכה לקדושה הזאת, באמת להביא כהונה כמו שצריך. הרי מפנחס אמרנו יצאו 98 כהנים, למרות שכתוב עליו בתחילה שהוא לא היה כהן, שהקדוש ברוך הוא ברך אותו בכהונה, והרי בגלל זה הוא גם לא נטמע כשהוא הרג את זמרי וכוזבי. אומרים שלמעשה פנחס זכה לכהונה יותר אפילו מאהרון. מה זאת אומרת? כתוב שברכת הכהנים ניתנה לאהרון ובניו, וכבר אמרנו שהוא בכלל לא, הוא היה כבר נולד, הוא לא היה אחרי הברכה, הוא היה לפני הברכה, אז הוא לא היה כהן, הוא נחשב רק חלק מלוי. אלעזר, אביו, גם הרי מה כל העניין, אחרי שנדב ואביו מתו, עברה הכהונה לשני האחים הנותרים. ובאמת, אנחנו רואים שכל העניין של פנחס, זה מעל הטבע, זה דברים שבכלל, הקדוש ברוך הוא שינה סדרי עולם בשבילו. ואנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא שינה עוד דבר, עוד סדרי עולם. וכל העניין שמגיע ל... הקדוש ברוך הוא אומר שבאמת, למעשה, כשהגיע העניין של משה רבנו, אחרי הספירה ואחרי הכל, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שתדע לך, אתה למעשה עכשיו הולך למות. כתוב בתורה, בפעם, זה אחד הפעמים היחידים, אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר למשה שאתה הולך למות, ובוא וראה את הארץ, והוא אומר למשה, אומר לו ככה, בוא ותראה את הארץ, כי אתה הולך למות עכשיו, ותאסף, הוא אומר, ונאספת אל עמך גם אתה כאשר נאסף אהרון אחיך. הוא אומר לו, כמו שביקשת כשאהרון נפטר, שתמות במה שנקרא מוות הנשיקה, ככה אתה תלך. וכשמשה רבנו שמע על זה, מה משה רבנו עושה? איזה גדולה, משה זה אותיות השם. היה חצי מלאך, חצי בן אדם. בדרך כלל הם אומרים לך, למחז וחד אתה הולך לעמוד. מה אתה מתחיל לעשות? לארגן את החיים, לתת כל הירושה, לחלק, להגיד מי אחראי, מי זה, לסדר את כל העניינים. משה רבנו לא עושה כלום, לא מבקש שהבנים שלו יהיו מחליפים שלו, לא גרשום, לא אלעזר. אומר משה, זה פעם, דרך אגב, היחידים בתורה שכתוב, וידבר משה אל אדוני לאמור. משה כאילו מצווה את השם. בדרך כלל זה ההפך. וידבר אדוני אל משה לאמור. פה כתוב, וידבר משה אל אדוני לאמור. הוא מצווה את השם. מה הוא אומר לו? הוא אומר לו שאני עכשיו רואה שאני הולך למות. הוא אומר, יפקוד אדוני אלוהי הרוחות לכל בשר, איש על העדה אשר יצא לפניהם. משה אכפת לו כל כך מבני ישראל. כי השם אמר, אתה לא נכנס. עקב מה שקרה, שהקטע את הסלע, אתה ואהרון ידוע. דבר אל הסלע, אתה תלמד תורה, אני יוציא לך מים כמו שיוצאתי 40 שנה. משה איבד כל אמונה וגם כעס על השם לפני כולם. חילול השם גבוה. חס וחלילה, אנחנו ממש לא אבק לרגלי משה. אבל משה בענוונותו, ענב מכל האדם, עבדי משה, בכל ביתי נאמן הוא, אומר הקדוש ברוך הוא. פה משה אומר, השם, תסתכל על כל הרוחות, דהיינו על כל הנשמות, תמצא את הנשמה הכי טובה שיכולה להכניס אותם. אשר יבוא לפניהם, ואשר יצא לפניהם, ואשר יביאם. אומר, אנחנו צריכים, פה משה אומר, אנחנו צריכים בן אדם שיכול גם לצאת לפניהם, במידה ויש מחלוקת, לעמוד, להיות חזק. וגם כן, שיבוא לפניהם ללמד אותם תורה. וגם שיביא אותם אל ארץ הקודש. ולא תהיה עדת אדוני כצון שאין להם רועה. אל תעזוב אותם, השם. כשהקדוש ברוך הוא אחרי חטא העגל, משה אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את מיכאל. כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, מלאכי ילך עם רב, לא, אני לא רוצה את מיכאל, אני רוצה אותך. אתה הוצאת אותנו ממצרים, אתה תוליך אותנו במדבר, ואתה תוליך את עמי ישראל עד ימי משיח, אומר משה לקדוש ברוך הוא. ובאמת, דבר אדיר. הקדוש ברוך הוא עונה למשה, עכשיו זה הפוך. ויאמר אדוני אל משה, קח לך את יהושע בן נון איש אשר רוח בו. בדיוק מה שמשה ביקש. אומר אלוהי הרוחות, תמצא איש. אומר לו, מצאתי. יהושע הוא איש שיש בו רוח. ואומר לו הקדוש ברוך הוא, ושמחת את ידיו, את ידך עליו. יד אחד, שים עליו יד, ברך אותו.
מה זאת אומרת את ידך עליו? הרי ידוע בכל עניין שני ה... שכתוב שאלדד ומידד התנבאו במחנה, הרי משה אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לסעת את העם לבד, אני לא יכול, קשה לי. הוא אומר לו, טוב, תביא 70 סקנים. משה מביא 72, יש 12 שבטים. משה אומר, לא יכול להביא, אם נביא 5 מכל אחד, לא יצא טוב, צריך משפט שווה, שכולם יהיו, הוציא מכל אחד 6, יצאו 72. השניים האלה, אלדד ומידד, הם למעשה החצי אחים של משה רבנו. כשיוכבד ובעלה עמרם התגרשו, היא האמינה בקדושה והמשיכה, נולדו לה שני ילדים, אלדד ומידד, שהם חצי אחים של, התחתנה עם נשיא השבט זבולון. והם התנבאו במחנה, הם התנבאו שמשה לא מכניסם. אלוהים, כשמשה התלונן במדבר, אמר לו, אלוהים, אני אעלה לך באותה מידה. מה זה אלוהים? אמרת למה הצירות עליהם? יהושע מכניסה. הוא כבר גילה למשה מי האיש הזה. ובעניין שהביאו את השבעים הסכנים האלה, הקדוש ברוך הוא לקח מרוח, לקח את הנבואה ממשה, לא מחוץ. אמר לו, ממך אני יוציא את כל ההוד והדר ואני אעזור להם. ממך, אתה יש לך כל כך הרבה, אל תדאג, אתה יכול להשפיע על השבעים האלה תוך שנייה, לא ממני, הם לא צריכים אותי. הרוח הקודש שאני אשים עליהם זה יבוא ממך. וכך היה כתוב, שבאמת כל הרוח שזה ישם עליהם, באה ממשה. פה הקדוש ברוך הוא אומר לו, משה, שים ידך, רק תברך אותו ביד אחת, דהיינו, תעביר לו את הסמכות. משה מסתכל על יהושע, הרי יהושע, מי היה יהושע? יהושע היה עזר משה, היה מנקה את בית המדרש, היה בא ראשון, מכין את בית המדרש, משה והזקנים, 40 שנה. והיה מנקה אותו ומנקה את השירותים שלהם, והיה מכין את הכל. היה כזה ענב, אבל היה מצביע, היה גם חזק. הוא ישב וחיכה למשה 40 יום, למטה בהר. לא עזב אותו, היה מנהיג. הוא אומר, יש בו רוח, הרוח שיש בו זה מהרוח שלך. ושמחת את ידך עליו. אני, הקדוש ברוך הוא אומר, לא, אני לא צריך, אתה. מפה אנחנו לומדים את קדושת הרבנים הקדושים, שיש להם כוח להעביר. מה זה שמחת? מהעניין של השמיכה. עד לא מזמן, לא יצא, לא היו רבנים. הרבנים באו רק בסביבות מה שנקרא אמוראים, שזה לפני 1600 שנה. הרי כל העניין, תראו, הלל, שמאי, כל התנאים, לא קראו להם רב. או אברהם, יצחק, יעקב. אנחנו קוראים לו משה, משה רבנו, אבל לא כתוב בתורה שהוא משה הרב. או לא כתוב על אהרון שהוא רב. לא כתוב על כל הצדיקים, שהם, הנה, דוד, הרב דוד המלך, הרב שלמה. לא כתוב. אומר שבעבר היו סומכים על ידי אחד מסמיך את השני, שיהיה לו מספיק רוח לנהל את עם ישראל. מה זה רב ורבי? רב... בגמרא זה רב שהוא גדל, שהוא נמצא מחוץ לארץ, ראשי בבל. רבי זה ראש בני ישראל, זה רבנים בתוך ארץ ישראל. אז הוא אומר ששמחת עליו, כי אתה תסמיך אותו, אני סומך עליך שאתה תסמיך אותו. בא משה ומשנה, כתוב, ויקרא משה לו יהושע ויאמר אליו לעיני כל ישראל, חזק ואמץ. הוא אומר לו, תהיה חזק ותהיה אמיץ. למה? אני יודע, זה עם כשעורף. הם ינסו לעשות הכל נגדך, כמו שעשו לי. אבל אני לעולם לא מוותר, כי אני יודע שהקדוש הוציא אותנו מצרים למה? להביא לנו את הגאולה בסוף. יציאת מצרים זה תחיית המתים. פה אנחנו עכשיו עומדים לפני תחיית המתים. מה משה עושה? משה למעשה בא אליו ואומר לו, תדע לך, עם כשעורף הוא. דרך אגב, עם כשעורף ראשי תיבות עיקש. עקשנים הם. אנחנו יודעים שבאמת אנחנו מאוד עקשנים, אבל לא בגלל שאנחנו עקשנים לדעת, אנחנו רוצים פשוט לדעת את הטוב, את הסוד. בגלל העקשנות של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא הוריד את הזוהר לעולם. כי משה רבנו בהתחלה, למה הוא שבר את הלוחות? אומר הזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא נתן לו את הלוחות, גם את הלוחות היו מה שנקרא את כל העניינים, גם תורה שבעל פה, גם תורה שבכתב וגם תורת הנסתר. ואחרי החטא, הקדוש ברוך הוא הוציא ממנה את תורת הנסתר ואת התורה שבעל פה. משה שובר אותם, אתמול, י"ז בתמוז.
זה מה שקרה בשנה הראשונה, 3,333 שנה לפני אתמול. י"ז בתמוז, משה שבר את הלוחות, לא רצה, הוא אומר, לא מגיע, לא. כתוב, כל מה שאתה כותב שם עכשיו, הם לא יבינו. מה הם יבינו? איך יש על התפילין? איפה כתוב איפה לעשות תפילין? איפה לעשות ברית מילה? מה כתוב? איפה? לא, אין שום דבר, אין. לא קיבל את זה, משה. ורק אחרי שהוא אמר, תשמע, התחנן, תתתתת, הקדוש ברוך הוא אומר לו, סלחתי כדבריך, אתה צודק. ואז למעשה, ואז קיבל משה, מה כתוב בפרקי אבות, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע ושל הזקנים. מה זה קיבל? קיבל את הקבלה, מוסר, דהיינו, כל ההלכות וכל מה שאיך צריך לעשות את זה. ולזקנים, זה למעשה, זה קנו נשמתם, שידעו איך באמת לעשות את התורה כולה. וכשהוא אומר, כשכתוב בספר תהילים של המרום עלית ושבי מבני אדם לקחת, משה רבנו אומר, אני צריך לחזור בגלגול ללמד אותם את הסוד, כי לא נתת לי בגלגול הזה, שמעון בר יוחאי, שבי, זה משה רבנו. משה רבנו חזר כשמעון בר יוחאי וגילה את רזי העולם. מה זה באמת הסוד של התורה עצמה? ובאמת אנחנו רואים שבא משה, והוא אומר, כתוב, שהוא שמח את ידיו, הוא לא שמח יד אחת. הקדוש ברוך הוא אמר לו, שים יד אחת, הוא שם שני ידיים. ידיו גימטריה 30. העביר לו את כל סודות העולם, דרך האורים ותומים. אורים ותומים, הרי ידוע שהם למעשה החושן, שהם האייפד של העולם. אפוד, אייפד. אתה שואל, סירי, אורן קול, אורקול עונה לך, הטאבלט, משה אורי, דאונלוד, הכל. כל מה שצריך להיום, יש לך היום במה שנקרא. דרך אגב, האורים והתומים, אם תסתכלו על הלוגו של יל, האוניברסיטה של יל, כתוב בעברית, ויש את האורים ותומים. מעשה, הראשונים שהתחילו את אוניברסיטת יל, זה היו באמת יהודים שרצו לקחת את ילדי הישיבה, ואיך אומרים, לעשות להם גם חינוך, כמו בתנועת ההשכלה באמריקה. זה היה באירופה, בגלל זה אלוהים ישמור מה שקרה, מה שקרה. ארבע דורות, כבר 90% לא יהודים. תנועת ההשכלה זה כל ילדי ישיבות שיצאו ללמוד באוניברסיטאות מ-1700, סוף 80 של 1774 ועד 1924, ארבע דורות, 92% כבר התבוללו ונהיו לא יהודים. באה השואה, 6 מיליון נפטרו, אלוהים ישמור. השואה באמריקה, כבר 36 מיליון יהודים שהתחתנו עם גויות, במהלך מאז ומעולם, מאז שאמריקה התחילה עד היום, יש אומרים שמעל, אבל 36 מיליון יהודים כבר לא יהודים, התחתנו עם גויות. ואנחנו רואים אפילו בכנסת של, בבית הנבחרים של ארצות הברית, מלא יהודים ששונאים את ישראל. למה? כי הם כבר לא יהודים, הם גלגולים של גויים בתוך יהודים. בא משה, מעביר לו את כל האורים ותומים. אומר הזוהר הקדוש, שתדעו לכם, יהושע לא השתמש באורים ותומים רק עד שמשה רבנו נפטר. לא לפני, היה לו כזה כבוד. ובאמת, אומרת הגמרא בעניין הדבר הכי חשוב בתורה. הרי ידוע שבאו גם כן בנות צלופחד, לפני הדבר הכי חשוב, סליחה, באו בנות צלופחד ואמרו למשה, אבינו הוא לא מקורח, מגיע לנו נחלה. הרי בנות צלופחד היו 5 בנות צדיקות מאוד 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 מאוד. וצלופחד אביהם הוא עשה קידוש השם. דרך אגב, הוא לא הלך לחלל שבת לחילול שבת, הוא רצה להראות לכולם שאחרי חטא העגל ואחרי כל מה שקרה ואחרי הקדוש ברוך הוא כועס עליהם, השבת, הקדוש ברוך הוא אחרי חטא המרגלים, העניש אותם, כולם ימותו במדבר. באותו שבת הוא יצא לחילול שבת להראות להם שהשבת יותר קדושה ושהוא ימות על זה. כי מי שמחלל שבת זה קראת. ורגמו, סקלו באבנים. הרי משה לא ידע מה לעשות. ופה גם כן, משה לא ידע מה לעשות. באו אליו בנות צלופחד, אומר, מגיע לנו נחלה בישראל. אבל הוא יודע שבאמת הנחלה זה עניין של מאב אל בנים, והנשים מקבלות מהבעלים. מה פה משה לא ידע ובא אל השם? למה? פה בא הקדוש ברוך הוא למד את משה גם כן עוד לקח. הרי ידוע בפרשת יתרו, שהקדוש ברוך הוא זימן את יתרו, ונתן לו שם בפרשת התורות, יתרו, שזה 10 הדיברות, הפרשה החשובה בתורה. יתרו אומר למשה דבר מאוד אדיר. אומר לו, מה אתה עושה שופט? הרי ידוע שמשה רבנו, אחרי יום כיפור, ירד ביום כיפור בשבת,
אחרי ש-120 יום והתחיל וישפוט את העם. באו הגויים, הערב רב, העם. כל פעם שכתוב העם זה לא היהודים. זה הערב רב שנצטברו לעם ישראל. באו העם, רוצים את הכסף ממצרים. יתרו רואה את זה, אומר לו, מה, אתה הולך לשפוט ככה עכשיו כל יום אלפי אנשים? עשה לך שרי אלפים, שרי מאות, שרי ככה, עד כאילו מה שנקרא, תעשה בתי משפט, תעשה בכל אזור, הכי קטן 3, עד 123, בערים הגדולות. ומכון להון, הוא אומר לו, תשמע, כל הדבר הגדול אליך יבוא, וכל דבר קטן שילך אליהם. יתרו אומר הגדול. משה אומר לו, לא, אני אקח את כל הדבר הקשה, תביא אולי, והקל אליכם. הוא משנה מה שיתרו אומר. עכשיו פה השם מביא לו דבר, ומשה לא יודע. הוא אומר לו, קודם כל, שלא תחשוב שאתה יכול לפתור את הקשה. אפילו שאתה משה, יש קושיות שאי אפשר לפתור. אתה תמיד צריך לבקש עזרה ממני. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני הולך פה לשנות סדרי עולם. למרות שעד היום, כן, אתה יודע שיש הלכה של לתת את הנחלה לבנים. מה זה אבן? ששמים אבן על הקבר, זה ראשי תיבות, אבא, בן, נכד. בא הקדוש ברוך הוא עכשיו אומר, תדע לך, אבן זה גם אם, בת ונכדה. אנחנו שלושתנו שלוש דורות מחויבים ללמד את הילדים שלנו. הסבא, אבא והנכד. לעולם התורה לא תעזוב את המשפחה. הקדוש ברוך הוא אומר פה, בנות צלופחד, הם היו כל כך צדקות. אומרות, אנחנו הבנות של הבן אדם שבא עשה הקרבה. הוא בא עשה קידוש השם, כמו שפנחס בא, למה הכניסו את פה את צלופחד? כי זה כמו פנחס, הוא עשה קידוש השם, שיראו כמה חשוב לשמור את השבת, אפילו שכולם הולכים למות. ובאמת, הקדוש ברוך הוא אומר, משנה סדרי עולם, כן, להם גם תהיה נחלה, ומפה אנחנו רואים את כל הלכות, מה שנקרא ירושה. משה לא ידע את זה. הוא אומר לו, אל תגיד כל הקשה אליי, אתה לא יודע כל דבר. צריך לבוא לכבוד השם ולשאול, השם, תעזור לי. תכניס בי את רוח הקודש לדעת, שנוכל לעשות, איך אומרים, בלי טעויות. בגלל זה יש מצווה מאוד חשובה, לפני שעושים שיעור, צריך להגיד, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו וציוונו לעסוק בדברי תורה. כי אנחנו עוסקים בהם, אנחנו לא יודעים הכל, יש להתעסק בהם. אבל מעל ומעבר, כשמגיע לדברים שאנחנו לא מבינים, צריך לשאול, עשה לך רב, לך אל רב, תשאל אותו שיותר מלומד ממך. כל העניין של עשה לך רב, זה כל העניין שבאמת, שיהיה לך הרבה הרבה, לכן אומר לרב תרבה ולמעט תמעיט. מי שיש לו הרבה מצוות, יצא לו חלק גדול. מי שיש לו פחות מצוות, יהיה לו חלק קטן. אומר הזוהר הקדוש דבר אדיר על זה. אומר שאתה יודע לך שאתה בא בגלגולים בעולם הזה, מי שיש לו הרבה, הוא בא לעשות הרבה תיקונים. כי הוא צריך הרבה כסף, לתת הרבה צדקה. המעט הם לא צריכים, יש להם מה שהם צריכים, באים רק לעשות תיקונים קטנים. הוא אומר שתדע לך, כשעשו את חלוקת הארץ, הרי ידוע שעשו את זה על ידי מה שנקרא לוטו. הלוטו זה בא מהמילה לוט. לוט זה כאילו עושים כזה מה שיוצא. הוא אומר שכל השבט שיצא היה רוח הקודש צובחת. איזה גדולה יש לעם הזה. איזה גדולה יש לשבט הזה. למה מגיע לו יותר? ובאמת כל העניין הזה, הוא בא להראות למשה שבאמת בנות צלופחד, היו צדקניות, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, יש רק מה שנקרא, אבל הם חייבים להתחתן באותו שבט שהם באו ממנו. הם באו מיוסף. מי זה היה צלופחד? שבט מנשה. אומר, התחתנו בשבט אפרים, שזה שניהם מאותו אבא, יוסף ואוסנת, מאותה אמא. ואז באמת הם זכו לנחלה בישראל, ויכלו להעביר אותה הלאה. עכשיו אנחנו מגיעים לדבר הכי הכי חשוב בתורה כולה. הרי ידוע שכל התורה כולה זאת חוקת התורה. יש לה, כולה זה חוק אחד. אבל אומרים חכמי הקבלה הקדושים דבר אדיר. אומרים שישנם שני פסוקים בתורה שהם הפסוקים הכי חשובים בעולם לקיום התורה ולבית המקדש. כתוב ואמרת להם זה האישה אשר תקריבו לאדוני. כבשים בין השנת המימים שניים ליום עולה תמיד. אומר הקדוש ברוך הוא. אחרי שעה ואחרי הכל, אתם הולכים עכשיו להיכנס לארץ הקודש. כן, הייתם עכשיו 40 שנה תחת ענני השכינה, היה לכם מן, היה לכם בר מרים, עשיתי לכם. בגלל זה, דרך אגב, העשר, ראשי השבטים לא רצו להיכנס לארץ ישראל. אמרו, מה אנחנו נצא פה, הכל זה, מה אנחנו צריכים עכשיו לעבוד את הארץ? צריכים לעבוד.
אומר, תדע לכם, אני אתן לכם עכשיו קורבנות שיזכו אתכם לחיות ולחפר על החטאים שעומדים להיות לכם. שניים, כל יום תעשו שניים. אלה מה שנקרא קורבנות התמידים. קורבן תמיד. למה שניים? מה אלה שניים תמימים, שניים ליום או לתמיד? אומרים חכמי הקבלה, זו הייתה הנידוניה של רבקה. שרבקה התחתנה עם יצחק, יצחק נתן לה כל יום שני כבשים בני שנה תמימים. בגלל זה היא אמרה ליעקב בערב פסח, תביא לי שני כבשים או שני עיזים, כי זה הנידוניה שלי. אני רוצה לעשות את זה, אחד לקורבן פסח, שתוכל עם אביך. ובזכות שני אלה, אחד ביום ואחד בלילה, הפסוק השני כתוב, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. הוא אומר, שתדעו לכם, בזכות התמידים האלה, בית המקדש יהיה קיים. הרי מובא בבבא קמא, בגמרא, דבר אדיר. הרי ידוע שכשהיה מצור על ירושלים, ירושלים התחילו, 3 שנים לא יכלו להיכנס אליה. היה להם מספיק קורבנות לכל יום, לעשות שניים ביום. וזה מה שהחזיק את בית המקדש קיים. כשנגמר להם הקורבנות האלה, אומרים, בסוף בית המקדש השני, זה כן, במסכת בבא קמא, אומרים, היה מצור על ירושלים, ונגמרו הכבשים. הכהנים עשו הסכם עם הגויים, הרי עמדו הגויים מבחוץ, מחכים, ובאמת, דרך אגב, אנחנו נראה שאיך, מה קרה ואיך קרה, אחרי שכבר נגמרו להם הקורבנות, שלא יכול לעשות את התמיד, כל יום בבוקר, כל יום בערב. וזה נקרא מה שנאמרו, עולה תמיד, למה עולה? כי זה מעשה להזכיר להם גם את יצחק. יצחק שהיה אמור, אברהם אמר, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, תקריב אותו, עולה, עולה, שורפים את הכל, אין כלום לא נשאר. ובזה עמד גם כן אברהם וגם יצחק. ויצחק היה, מה שנקרא, הבעל הנותן, הקניין שהוא עשה על ידי קידושין, זה לתת את שני הכבשים האלה לרבקה. ורבקה בירכה את יעקב ב10 ברכות. ודרך אגב, שנגמרו הכבשים האלה, הכהנים עשו הסכם עם הגויים, האלה שהיו מסביב לבית, לירושלים, אמרו לה, תשמע, אנחנו נוריד לכם כל יום זהב. שלחו לנו שני כבשים בני שנה. תמימים, תוודאו שאין להם שום מום, אין כלום. וכך היה. ויום אחד בא איזה זקן אחד, האמת, הוא היה זקן יהודי, שהיה מומר. אומרת הגמרא, בא הזקן הזה וגילה להם את הסוד. אמר לרומאים, תדעו לכם, כל זמן שהיהודים מקריבים קורבן תמיד, לא תוכלו להם. כל יום שהם עושים שתי קורבנות, אתם לא יכולים לנצח אותם. תעשו דבר אחר. מחר שהם באים להוריד לכם את הזהב, תיקחו את הזהב ושימו שני חזירים בפנים. בני שנה, כאילו קטנים, שיחשבו שזה אותו משקל. הם לא רואים, זה גבוה. שימו, כסו אותם, ושימו חזירים במקום שני הכבשים. אומרת הגמרא, כשהגיעה הקופה לחצי החומה, נעצו החזירים את רגליהם בחומת ירושלים, והזדעזעה העיר 400 פרסה. אומר, באותו יום הזדעזעה העיר 400 פרסה. מה זה 400 פרסה? דרך אגב, פרסה זה מיל, 8,000 אמה. 8,000 אמה זה 4,000 מטר. אז 4,000 כפול 400. רעדה, כל המזרח התיכון רעד. ברגע שהחזיר הזה, שניהם הכניסו את הרגליים שלהם, כי זה למה? הרגליים של החזיר, יש להם מה שנקרא מפריסי פרסה. זה קשר. אבל הם לא מעלה גירה. ובאותו רגע, ככה הצליחו לבקוע את החומות. זה גם קרה בי"ז בתמוז. הוא אומר, תדע לך, מה כל העניין הזה של החזיר? הגמרא מביאה את הסיפור הזה. הוא אומר, חזיר זה למעשה סמל הצביעות. כל מי שאוכל חזיר הוא צבוע. אל תפתחו בהם. הגויים אוכלים חזיר. היום יש לנו בארץ, אלוהים ישמור. יש חוק, דרך אגב, שאסור לאכול חזיר בארץ, או לגדל חזירים. יש חוק בממשלה. והיום הביאו הגויים, הרוסים במיוחד, אלפי, אלפי, אלפי חזירים לארץ. קוראים לו סטייק לבן וכל זה. הוא אומר, תדע לך, זהו למעשה החיה שהיא מעמידה פנים.
אומרת הגמרא, החזיר נוהג לפשוט רגליו קדימה כאילו להדגיש את סימן התארה היחיד שיש בו היותו ומפריס פרה ופרסה עינו. למה? הוא אומר שהוא מעמיד פנים, ולכן אסור לנו היום להסתכל ולהבין באמת. מי שאוכל חזיר, כל מי שלא אוכל כשר, אסור לפתוח בו. אסור, אסור, אסור. כי מה? הדם הוא הנפש. בן אדם שאוכל לא כשר, הורס את דמו והורס את רמזה ונחרטה הנפש. אפשר לכרות את הנשמה, את הנפש כן אפשר. ואז זה שכר הוא כשר. מי שיש לו יראת שמיים, רק בהם תפתחו. אל תעשו עם עסקים עם אף אחד, במיוחד אוכלי חזיר. אומר שדרך אגב, בעניין 400 פרסה, כתוב במסכת מגילה, ג' עמוד ב', דבר אדיר, אומרים שרבי יוחנן בן עוזיאל, הוא כתב הסבר לתורה. אומר כשהוא כתב, רעדה כל האדמה 400 פרסה, גם כן אותו דבר קרה. הוא היה תנה שכתב סודות התורה ורזי העולם, ויצא בת קול ואמרה, מי אמר את זה? מי הוא שגיליתי סתריך לבני אדם? גלוי וידוע לפני אל כבודי עשיתי. הוא אומר, אני לא עשיתי את זה לפני אלא לאבא, לאלוהים שבשמיים, אלא לכבודך עשיתי שלא ירבו מחלוקות בישראל. אומרים שבאמת, רבי יונתן בן עוזיאל, כשהוא בא לעשות את ההסברים, הוא עשה את זה רק לתורה. וכל האדמה רעדה, כמו שרעדה, שמה שקרה עם החזיר ככה רעדה כשהוא הסביר. וכשהוא ביקש לתרגם את הכתובים, יצא בת קול ואמרה לו דייך. משום שהכתובים יש בהם רמז קץ ומשיח. והרי אסור לנו לרגע לחשוב ולחשב ימי הקץ וימי משיח. אומר רבי עובדיה מברטנורה, בכל דור ודור נולד אחד מזרע יהודה, שהוא ראוי להיות משיח לישראל. מי אנחנו עכשיו, עם ישראל? נשארו רק שני שבטים, יהודה ובנימין. יהודה זה מה שנקרא יוד ה' וו ה' ד' דוד המלך. ממנו יצאו מה שנקרא משיחים. ובנימין זה הילד היחידי שנולד בארץ ישראל. כל השבטים נולדו מחוץ לארץ. אם זה בלבן, את לבן כמובן. ורק אפרים ומנשה נולדו במצרים, נחשבים השבטים, אבל בנימין הוא היחידי שנולד בארץ הקודש. ובגלל שהוא נולד, רחל מתה. כי מה שנקרא, אמרו לה, או את או הוא, ואמרה, בני, בנימין, קרא לו בית עוני, בן עוני, בא יעקב שינה לבנימין. בנימין זה בן ימיני, מלאך משיח שיבוא בעזרת השם, משני השבטים האלה, משבט בנימין ומשבט יהודה. אומר הרב מברטנורה, תמיד, בכל דור ודור, יש משיח, האם אנחנו זכאים שהוא יתגלה או לא. אז בעזרת השם, נסיים עם דבר אחד. בכולנו יש את פנחס, בכולנו יש את הכוח לעמוד לפני השם. וכמו שאמרנו, פנחס בגימטריה זה 208, כנגד עם סגולה, שזה גם כן 208. אז בעזרת השם, אני רוצה להודות לכולכם שאתם איתנו, וברוך השם, כמו שאתם יודעים, פתחנו כולל חדש, תבואו לבקר אותנו, נשמח מאוד גם לרבנים שיבואו, יעבירו פה שיעורים. הרב מימון מילר הדגול, נשמח מאוד שיבואו ללמד אותנו פה קצת. הרב מיש התורה, חברי וידידי הטוב, הגאון, רבי מימון מילר. ובעזרת השם, כולכם מוזמנים. אני הרב דהן פה בכולל אהבת ישראל. בעזרת השם, תעבירו את השיעור לכולכם, נשמח מאוד. בעזרת השם להפיץ תורה ולהדיר. האתר שלנו nesatora.org, בבקשה תלכו, ויש שם הרבה דברי תורה, נשמח אם גם כן תעבירו לכולם, ובעזרת השם נתראה מחר ומחרותיים ובכל יום, בכולל פה ובאינטרנט. זה מה שנקרא הללו בצלצלי שמה, אפשר גם להלל את השם בדברים שמצלצלים, אייפון, אייפד, מחשבים וכדומה. תודה רבה, שיהיה לכם שבוע טוב בעזרת השם, ובעזרת השם אנחנו עכשיו, מה שנקרא, בימי בין המיצרים, צריך קצת להיזהר, צריך מאוד מאוד להיזהר למעשה, ובעזרת השם שלא נזכה לפסוק של מיכה, ונעשה רק גאולה בעזרת השם. תודה רבה, ויום טוב, ולילה טוב, ובוקר טוב, וצהריים טובים.